ערב זך, ערב מבורך, ערב משובח. יש מישהו בבית? אל תבעלו מהשעות. הכל נמצא בשליטה. פרשת ויקהל שקלים. אנחנו ערב לפני ערב ראש חודש. רוחות מלחמה מנשבות מכל כיוון. אנחנו כבר נמצאים במלחמה, מלחמת הדעת, ונראה לאן יובילו הדרכים. אם יש מישהו איתנו על הקו, נשמח לארח ולהתארח. אם אין, נהיה אנחנו עם מי שיעלה ויבוא ויגיע, בעזרת השם. טוב, אני אתחיל אפילו ש... יש עין לציון צופיה, ואז בואו נראה, תתנו רק תגובה אם מישהו עלה, שאני אראה שיש תגובות שעולות ויורדות, מגיעות. בואו נחכה עוד רגע, אם יש מישהו... טוב, הנה, שושה הגיע, אז אנחנו עושים את הדואט, אפשר להתחיל כבר לשדר עם מי שכבר נמצא על הקו. אז טוב, ככה, קודם כל, כמה דברים. הראשון, אנחנו נמצאים בתקופה הכי, הכי, הכי לא ברורה. אנחנו יודעים מה התוכניות, אנחנו יודעים מה... אנשים מתכננים, רק אנחנו לא יודעים מה בורא עולם מתכנן. כתוב שכל התוכניות, השם עושה שלושה דברים. אחד, אומרים, אתה רוצה להצחיק את בורא עולם, ספר לו על התוכניות שלך. אז זאת אומרת, אתה מבין שאנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה. שבעצם יש כרגע עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, שפינו אותם מהבית. כתוב על הגאולה שהסתובבו ברחבי הארץ, זאת אומרת, כשישבו לבטח, ישראל יושב לבטח, כי כביכול ישבנו לבטח. הישיבה לבטח הייתה אשליה קוסמית, אשליה שהיא בעצם לא... מה היא אותה אשליה? אשליה היא שאתה נמצא בטוח בארצך, יש לך צבא, יש לך אמצעים טכנולוגיים, יש לך חוסן כלכלי, כן יוון בכל מקום, מסעדות, אירוחים, חוץ לארץ. זאת אומרת, רבה כלכלית לאלה ולאלה, לפחות לחלק מהאוכלוסייה. עכשיו, כשהלכנו בעיצומה של יושבים לבטח, מתחיל הבלגן. ואז בעצם המלגן התחיל כבר כמה שנים אחורה, שמישהו מקיץ אותנו מהתרדמת. מקיץ, יש הרי כתוב, מה זה אותו קיץ, מה זה אותו מקיץ? כשיש פרשת נוח, הוא קורא לנוח ואומר לו, קץ כל בשר בא לפניי. זאת אומרת, קץ זה שם של מלאך. עכשיו, האשליה... או החלום, או השינה, לקום ממנה ולהתעורר ממנה, זה נקרא להקיץ. והשורש של להקיץ זה גם קץ, זה גם סוף. זאת אומרת, הסוף הוא בעצם של אותה תקופה שכבר הלכה וחלפה לה מהעולם, ותדעו שכל מה שאתם חוששים ממנו, הוא תמיד יהיה חוסר אמונה. עכשיו, למה? זאת אומרת, נכון שיש בעם ישראל בעיות. נכון שיש מה שקרה כמה שבתות לפני שהייתה שבת שמחת תורה, ששבת זה לפעמים ראשון להשבית. תכף נדבר על זה בפרשת ויקהל. זה להשבית את כל השמחה או את כל האשליה הזאת שאנשים חיים בה. ועכשיו,
עכשיו צריכים להבין, אנחנו חיינו פה בבועה, ואנחנו, התפקיד שלנו זה להתעורר ממנה. יש מישהו שם קוץ בבועה, האוויר יוצא מהבלון. ותדעו, ואני אומר לכם את זה, אמרתי את זה ביום שבת בבוקר, שמענו בשמחת תורה. אני אמרתי, מי שהקשיב לי, זה מפורסם, זה כתוב, זה מצולם. אני הייתי בשמואל הנביא בהושענא רבה. היינו באוהל, בסוכה, לא אוהל, סוכה גדולה, אצל שמואל הנביא. הבאתי איתי ספר תורה, שזה אתה נכתב, הביא אותו בחור איתנו. הנחנו אותו בלב הסוכה. ישבו שם אנשים. אמרתי להם, תדעו, אנחנו עכשיו ב-4 בבוקר. מחר ב-4 בבוקר יהיה עולם אחר לגמרי. ואלה שהקשיבו, חלק הבינו, חלק לא הבינו. אני גם כתבתי את זה. אמרתי, שתדעו שתצא הושענא רבה ויתחיל שמחת תורה, תתחיל תופת. כי יש כאן שני מצבים. המצב הראשון, שאנחנו יודעים בוודאות, ככה קיבלנו מאבותינו, מתוך כל מה שכתבו, שהכל יתחיל גוג ומגוג, וכל הסיפור התחיל ביציאת הושענא רבה. יציאת הושענא רבה היא בעצם מסמלת, או גם נותנת לנו נקודת התחלה, שבה בעצם יתחיל מה שצריך להתחיל. עכשיו, אנחנו לא מתעסקים בנבואות. יש לפעמים יורדת רוח נבואה. טוב, שם היינו, אני כבר דיברתי על זה לפני שהייתי שם, אבל פשוט שזה היה אותנטי, דיברנו בתוך סוכה, בתוך העוצמות הגדולות שהיו במקום הקדוש הזה של שמואל הנביא, ברמות. ומשם התפתח מה שהתפתח. כשהתחיל בבוקר, והתחילו להגיע לנו החדשות בבוקר, דרך השכנים ואלה שיש להם זה, וסיפרו ש... קורה משהו נורא שם בעזה, אז אני ישר אמרתי להם, תראו, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שזה קורה בצורה שזה קורה. אני מדבר עוד לפני שהתפרסמו כל הדברים. מהסיבה הפשוטה. זאת אומרת, יש, ואנחנו עשינו שידור, איך שיצא מוצאי חג שמחת תורה. איך שהוא יצא, אמרנו, אני אמרתי לפחות, אמרתי, תראו, פה מכרו אותנו, זו הייתה הכותרת, נמכרנו, סופית. עכשיו שתדעו, מי שמכר אותנו, מי שמוכר אותנו, הוא עשה את זה כבר כמה שנים אחורה. מי שלא הבין את התמונה הכוללת, כדאי שעכשיו יתרכז, השעה הזאת היא של הלילה, אין לחץ, אין טירוף, אין תדרים פורחים, זה שליל שישי, זה זמן גדול מאוד בשמיים, וכמה שנדבר תורה, וכמה שנדבר על דברים שקורים בשביל, כמובן, לחזק את הקהל היקר, ובשביל שיעשו תשובה. כל אחד באיפה שהוא צריך לעשות אותה. עכשיו, הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם, אני אומר, אלה שנמצאים בשידור באתר הרגיל, תעברו לאתר מפתח הגאולה, ככה אני אוכל לקרוא את התגובות שלכם, אני רואה שם את שרה גרין, תעברו למפתח הגאולה, תקישו מפתח הגאולה בפיסטוק, תגיעו, ואז השידור הוא רוחבי, וגם אני יכול לקרוא, פשוט רחוקים לי כאן התגובות שלכם, ואני לא יכול להתייחס, אז תעברו לפה. עכשיו שימו לב.
שאמרנו שצריך להקיץ, זה צריך להתעורר. צריכים להתעורר קודם כל מתפיסות, מקרונות שאנחנו סוחבים אחרינו. מהמון דברים שאתה או את לוקחת עם כל החיים, תובנות שפיתחת, זיכרונות שהשארת, תפיסות שתפסת, המון דברים שבעצם היוו את מפת חייך, או מפת חייך, אני דואר בזכר ונקב. אצל רוב האנשים ישנה בעיה. הם פשוט סוחבים את העבר שלהם לכל מקום. סוחבים את העבר. עכשיו, זו תפיסה שצריך להשתחרר ממנה, כי העבר, אצל הקדוש ברוך הוא, תדעו, כל יום ויום פותח נצח חמה, עולה הילד השחר, באותה רגע מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. זאת אומרת, אין יום דומה למשנהו, אין יום מקביל למשנהו, כל יום יש לו את התכונות שלו, כל אחד ואחת מאיתנו מרגישים בתוך עצמם, כשאתה קם אחר בבוקר, תקום, כל יום שאתה קם, אתה כאילו אדם אחר, וזה סוג של פריבילגיה, סוג של משהו שאנחנו לא מבינים אותו, אבל תדעו, למרות שיש לכם ימים שדומים בעיניכם לימים שחלפו, אבל כל יום הוא חדש, כל יום הוא בעצם קמת, התעוררת, התעוררת, חזרת למיטה לישון, אתה שלם, אתה מושלם. נכון שהיו לך ויכוחים, ונכון שהיו לך טלטלות, ובוא נגיד, היית בלונה פארק של החיים, באותו בוקר, באותו יום, היית בגלגל ענק, היית במכוניות מתנגשות, היית ב... מראות מתנפחות, היית בכל מה שיש בלונה פארק, ברכבת הרים, וכל יום אתה חווה ואת חווה, וכל אחד ואחת מאיתנו נמצאים בחוויה היומיומית של ההרפתקאות של חייו. עכשיו, למה אני אומר את הדברים האלה? דווקא בעת הזו, דווקא בזמן הזה, כשראינו את כל התמורות, ראינו איך כל הדברים משתנים, ראינו איך כל העולם משתנה לידינו, ראיתם פתאום שהאבא והאימא, או האבא והבן, או הבן והסבא, מדברים בשפות אחרות לגמרי. הבן רואה ככה, הבת רואה ככה, ופתאום יש עולם של סגרים, של אלימות קיצונית, של אנשי חוק. פתאום יש צבא בבני ברק. אתה עומד כמשתאה ואתה רואה את חילופי הימים, חילופי הזמנים, פתאום אתה רואה שכל מטר מרובע נמצא בן אדם עם מסכה, ואם הוא לא שם מסכה, או אם אתה לא שם מסכה והוא רואה אותך בלי מסכה, לא חסרה דקה שהוא יוציא איזה סכין וידקור אותך, או איזה אקדח ויירה בך. ולפעמים הקיצוניות מהצד השני, זאת אומרת, אנשים שבלי מסכה לא יכולים לראות את אלה עם המסכה. זאת אומרת, זה השינוי. זה שינוי ביום-יום, זה שינוי בהרגלים, זה שינוי במצבי הצריכה, זה שינוי צריכה בחטא, וזה שינוי בכלל מהותי שאנחנו חווים, חולפים על פניו, ומחכים כל הזמן לחזור לשגרה. אז זהו. אין יותר שגרה. נגמרה. למה היא נגמרה? כי בורא עולם הוא זה שעושה את הסדר החדש. כי לא טוב לו עם מה שקורה כאן. הוא מסתכל על העם הנבחר. הוא ידע את זה מראש שזה מה שהולך. כי כשעם ישראל משתתה, הוא יורד לתאומות הנשייה ושוכח מי הוא מה הוא. ולמה הוא, מה התפקיד שלו ומה הוא צריך לעשות כאן. עכשיו, כשהאדם הרגיל, או מה שנקרא כלל ישראל, פתאום רואים שיש פה מחנות, יש התגודדויות,
יש, תורה אפילו בתי כנסיות, סגנון אחר, כביכול עם אחר, צבע אחר. וזה מרתיח. אנחנו נצאים עכשיו בפרשה שנקראת ויקהל. הקדוש ברוך הוא מבטיח למשה רבנו ואומר לו, תראה, כי משה אומר, תראה, אני יוצא מהעולם. אני יוצא עובר לבורא עולם. אני יוצא מהעולם הזה ואני... מי יזכור אותי בכלל? נשבע לו בורא עולם ואומר לו, ככה כתוב במדרש, וכתוב בגמרא, חייך, שאני נותן לך אות וזיכרון שהתורה הזאת, כל מה שאתה כתבת על סדר ההתרחשויות שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם במשך תקופת חייו של משה, שלא יהיה מישהו בעולם, כל עוד העולם הזה קיים, שלא יזכור אותך ולא ידע עליך. נשבע לו הקדוש ברוך. והשבועה הייתה בזמן הזה. בזמן הזה, ופה מהו הזמן הזה, שתבינו. אנחנו נמצאים עכשיו בסוף שנה, בסוף תקופה, בשנה שנקראת שנה מעוברת. מה זה מעוברת? יש אישה מעוברת, יש אולי נקבה שהיא יכולה להיות בעל חיים, שהיא נקראת גם מעוברת, ויש שנה שהיא מלשון נקבה, שהיא מעוברת. עכשיו, מהי השנה המעוברת? זאת אומרת, מעוברת בפירוש הפשוט, זה שהאישה בהיריון ויש בתוכה ולד. בשנה מעוברת, בתקופה הזאת, יש ולד. והוולד הזה נמצא בתיאור שהוא נקרא צירי לידה, חבלי לידה או חבלי משיח, או בכלל תיאור של פתיחה, כמו שקורה בלידה. והפתיחה היא נפתחת לאט לאט, גם התינוק שהוא מגיח, אז קודם כל זה מתחיל בהילוך איתי, ואחר כך יורדים המים, אחר כך יש כל צעקה, ואחר כך יש פתיחה, אצבעות, עניינים, לא משנה כל הסיפור הזה של מי שחווה הריון, ואז נולד הילד. כשנולד הילד, או כשמה שנולד, אומרים, הקדוש ברוך הוא חז"ל מטביע בפיהם, הם אומרים לנו, איזה הוא חכם, זאת אומרת, מי הוא אותו חכם, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. זאת אומרת, מה אתה מבין? אתה רוצה לראות מישהו שיש לו חוכמה? זה זה שרואה את הנולד. חכה, חכה, רוני אברהם, תן לי לדבר, תן, אל תפריע עכשיו עם האמרו ולא אמרו. שנייה. בקיצור, תיגע, אנחנו רק בהתחלה של השיעור. יש לנו את כל הלילה לפנים. בליל שישי. תשתדלו עכשיו פחות תגובות, אני אסביר את הכל על הר הבית, אני אסביר את הכל, לאן זה הולך. תכף תראו את כל הסרט. לא נכנסים לסרט בהתחלה או באמצע, ורוצים כבר לראות את הסוף. חכו. עכשיו תראו. הדברים, אז אמרנו ששנה מעוברת, רואים על הר. חכם זה זה שרואה את הנולד. ראיית הנולד נמצא בתוך כל ההתרחשות שסביבנו. החכם, אם יש פה אדם חכם, רואה לאן זה הולך. עכשיו, בשביל לעשות סדר לכולנו, בשביל להבין או למצוא איפה אנחנו על המפה? איפה אנחנו נמצאים בנקודת הזמן שאנחנו חיים בה כרגע? רוחות מלחמה נושבות. אני מסור בידי מפי מורי ורבי, רבי חיים כהן החלבן.
למרות שהדברים שבהם אנחנו צריכים לאחוז, כתוב, והיו הנותרים אחרי כל הבלגן שהולך להיות. כל הנותרים יהיו, איפה? בהר ציון. עכשיו, כל אלו שבאו, אני שנים רבות נמצא בהר ציון, באופן יחסי, אבל מאז שהתחילה אחר תרונה, העליתי קבוצות בהתחלה של אלפים, הצטמצם, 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 מהרבה סיבות, חוסר זכויות, כל מיני כאלה, והגיע לקבוצות שעולות. קבוצה שמגיעה איתנו באופן קבוע, נשים, גברים שבאים, יושבים בסעודת דוד המלך, סעודת ראש חודש. עכשיו, אם אתם מבינים שבהר ציון, המקום שאשר השם בחר, אשר האב, ואשר הוא כרגע אוהב, זה המקום ששם תהיה שארית הפלטה, והייתה שארית הפלטה בהר ציון. אומר הנביא בעובדיה, אומר, בסוף, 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 ועלו מושיעים בהר ציון, למה? לשפוט את ארסיו. כרגע, האדם היחידי בעולם שמדבר בלי סוף, וכל ראש חודש, פעם היינו גם במוצאי שבתות, היום נתנו את הפיקוד למי שיכול לנו יותר שגר בירושלים, שיותר קל לו. ובראשי חודשים, אנחנו נמצאים בהר ציון, ראש חודש. במיוחד בשנה מעוברת, שזה שנת לידה. מי שימצא בהר ציון, יש לנו אירוע של ראש חודש, ביום ראשון, בשעה, החל מהשעה 4. אתם יכולים לבוא גם ב-12, אתם יכולים לבוא גם, כי כל דקה שאתה בהר ציון, אתה מושך קדושה ואתה נמצא בחצר המלך. חצר המלך, צריכים להבין, יש שלושה דברים שאותם אנו מבקשים, ככה קבעו חז"ל. הראשון, זה בורא עולם. אתה נמצא בחצרו של בורא עולם. הדבר השני שאנחנו מבקשים, זה דוד המלך, את משיח צדקן. הוא נמצא בהר ציון. אתה נמצא בחצר בורא עולם, נמצא באולם המלכים, אצל דוד המלך. והדבר השלישי שאנחנו מבקשים, הוא בניית בית המקדש. בניית בית המקדש, מה שנקרא הר הבית, הוא לא ממש בידינו. והר הבית שאתם רואים היום, זה לא הר הבית. זה סוללות אפר בגובה רב שיושבים מעל ומעל ומעל. עכשיו, צריכים להבין אבל דבר מאוד חשוב. כשנבוכדנצר כבש את כל העולם, והוא דיבר עם נביאים ומלאכים, אנחנו לא מבינים מי אלה אותם מלכים שהיו. ואז מה שקרה, הוא אומר, רגע, כבשתי 127 מדינות. מה שהלך אשוורוש לקח מנבוכדנצר. שהוא בעצם כבש את כל העולם. אבל את הר ציון הוא הניח בצד. אילו הוא היה בא ומולך מהר ציון, אז הוא באמת היה שולט בכל העולם. אז הוא התפאר עם נביאה ואמר, רגע, אני כבשתי את כל העולם, כל העולם שר למרותי.
אמרו לו, לא. אתה אמנם מחזיק בעולם, אבל אתה לא יכול למלוך עליו. הוא אומר, למה? הוא אומר, אומרים לו, כי אתה לא מחזיק בהר ציון. מה אתה לומד? מה אנחנו למדים מתהילים שמוזכר כמעט בכל פרק שני הר ציון? זה של דוד המלך. שהנביאים מתייחסים להר ציון לכוח הגדול שנמצא בארץ. כלפי חוץ, אדמה חולית, מן גבעה, שקשה להגיע, יש פקקים, יש ללכת, כל התירוצים. שעה מהמרכז, שעה. שעתיים מהצפון. שעתיים וחצי, שלוש מהצפון הכי רחוק. את או אתה מגיעים בעת הזו להר ציון, ומביאים מנחה להשם, זאת אומרת, גם סוחבים פסלים, עם שתייה, עם עוגות שאפיתם, עם פשטידות, עם... בדרך כלל העניין הוא בחיטה. זאת אומרת, כל מה שקשור לחיטה, סלטים טובים, לחמים טובים, הפרשות חלה, חלות, לחמניות, סעודת, כסעודה שיעל למלך. עכשיו, כשאתה או את עושים את זה, אתם נכנסים קודם כל לחצר המלך. ובשנה מעוברת באדר ב', כשבאדר ב' זה עיבור השנה. אמרנו, מה זה העניין של עיבור השנה? לא, צור רגע ממה שאתם יודעים, השנה לא מתחילה בשנת הכספים של יוון, שקוראים לה ינואר, ולא מסתיימת באותה התחרטת דצמבר. השנה של עם ישראל והשנה של בורא עולם מתחילה בראש חודש ניסן ומתמזגת בראש חודש אדר. בדרך כלל שיש אדר אחד, זה אדר אחד. כשיש שני אדרים, שזה עכשיו, אדר ב', מתחברת. הנקודה מגיעה בנקודות פעימות של זמן. פעימות הזמן התחילו בראש חודש אדר א', המשיכו לפורים קטן, המשיכו לעת הזו, שזה ראש חודש אדר ב'. מכאן תדעו, המשחק משתנה. תרשמו, תקליטו, תזכרו, תזכירו. המשחק הולך להשתנות החל מיום ראשון הקרוב. הכל הולך להשתנות. אני הצעתי פעמים רבות, והרבה אנשים, מי שמקשיב לי במשך השנים, שתמיד על כל צרה שלא תהיה. אני לא רוצה שאף אחד ייכנס לי פה למחשבות, לחרדות, אבל קחו בחשבון שכל מה ששמתם בבית, מים, קמח, שמן, נרות, גז, שימורים, אולי יהיה לו שימוש החל מיום ראשון הקרוב. זאת אומרת, לא מיד כמובן, הולך להיות. עכשיו, פעימת הזמן בראש חודש אדר היא מהמסוכנות ביותר. למה? יש הרי פורים זה פור, זה גורל. גורל הזמן, מה שהיה הוא שיהיה. ומה שהיה לפני 2000 ומשהו שנים, בתקופת אמן, מרדכי, אסתר, הולך ומשוחזר עם אותם כוחות, עם אותם עניינים, החל מראש חודש אדר א', יגיע עד ראש חודש ניסן. עכשיו, השינוי, אני כשתדעו כשאני מוציא מילה מהפה, מיוחד שזה דברים שצריך מאוד להיזהר בה, כי יש אנשים שמקשיבים, לוקחים את המערכות האלה לתובנות, ואין לכם מה להיות בחרדות. כי
כי מלחמה קורית, היא כבר קיימת. בדקה הזאת שאנחנו מדברים, יש מעל 150 אלף איש שהם לא גרים בבית. ופה הנבואה מתקיימת, הסתובבו מעיר לעיר, ואומרים, אנה נלך, אנה נבוא. זה קורה, זה סימן גאולה. אמרנו, שנה מעוברת, העיבור שמתחיל בראש, זאת אומרת שהסיום שלו יהיה בסוף חודש אדר ב', ואז יתחיל ראש חודש ניסן. והמפגש בין י"ד ל-י"ד, זאת אומרת שזה י"ד ותתוו, י"ד ותתוו, בחודש ניסן ואדר, מעגל השנה, או במקרה שלנו, מעגל השנים כולם הולכים להיפגש בראש חודש אדר ב'. תזכרו, אמרתי לכם פעם, תמיד יתפסו אתכם, כמו שמישהו מצלם, יש קבוצה של 100, 200, לא משנה מה, לוחץ על הצמצם, כולם נתפסים בתמונה, באיזה מצב הם היו, איפה הם עמדו, איזה תנועה הם עשו, נכון? ככה אנחנו נתפס. איפה היית? איפה היית בראש חודש כל כך חזק שהעוצמות שבו יכולים להשפיע על כל חייכם לכל מה שהולך להיות? לכן, המלצה. כמה המלצות יש בשיעור הזה? רוני, אתה נכנסת לזה, תן לי לדבר. אני אגיע לכל מה שאתה הולך, מה שאתה חושב ומה שאתה לא חושב. רק תקשיבו, אל תוציא אותי מהקו הזה. כי קודם כל שתדע, אין טול קרם, זה הכל הולוגרמות. הביבי זה הולוגרמה, כל היצורים האלה זה שברגע שאתה וכולם ימשיכו להתייחס לטול קרם, ויגיד לי, שמע, אני בן אדם שרואה את הנולד, כמו שאמרת, אני רואה איך הולכת להיות פה מלחמה. קודם כל, אתה צודק, הולכת להיות פה מלחמה. האמת שכבר יש פה מלחמה. רק שהיא פשוט עוד לא זלגה. בינתיים היה רק חימום, אזעקות, פיצוצי סרק. זה היה רק הכנות שהקדוש ברוך הוא עושה באמצעות השליחים שלו. אבל הדבר האמיתי הולך לקרות עכשיו. אבל תכף, לפני שאתם נכנסים לבעלה, חרדה, או כל מיני כאלה, אנחנו נסביר בדיוק. אבל חכו רגע, בואו נעשה את סדר הדברים, כי חייבים להבין אותם רוחנית. הרי כל מה שעושה השם, הוא עושה בשביל שנלמד את המצב הרוחני, ודרכו נבין את הגשמי, ואז הגשמי לא ישפיע עליך. אם אתה מבין שאותיות חומר, אם אתה הופך את האותיות, זה אותיות מרוח, אז אתה מבין שכל החומרי, כל מה שגשמי, שהוא גשמי זה מלשון מגושם, והוא מתגשם, הוא מתחיל ברוחני. עכשיו, והדברים האלה, כדאי שנהיה בהם בשליטה. אז תהיו רגע קשובים, אני תכף אגע במה שכתב רוני, במה שכתבו, במה ששאלתם. אז הדבר הראשון, לפני שאנחנו מדברים על מלחמות, אז תזכרו שכדאי לכולם, גם אם הבוקר של יום ראשון, ייפתח בבשורות, באזעקות. יכול להיות. יש מצב. אז כדאי אבל בכל זאת לעשות את המאמץ, כמובן כל עוד אין סיכון. כי הכל הולך לקרות מעכשיו, מראש חודש, בדקות. כמו שקמתם בבוקר שמחת תורה, פתאום הבנתם שטובחים את האחים שלנו ואת החיילים שלנו בשעות, לא השאירו מהם זכר, בעינויים קשים. זאת אומרת, זה קרה בכמה שעות. אני אומר לשיר,
מה שאמרתי בשיעור הקודם, ובכלל, אני רוצה רגע שתעצרו רגע, אני עוצר את השיעור, מה ששיר כתבה ומה שאנשים נמצאים. יש שני מושגים שעוברים על אדם, במיוחד אם הוא בן או בת ישראל, בעולמנו זה ובעולם כולו, אבל בעיקר בארץ ישראל. כשנולדת ונחשפת, אני לא מדבר רק על שיר, אני מדבר על כל אחד, נולדת, ונחשפת למראה של חייך, הבנת שאתה קורבן. שאתה שייך לעם מיוחד שהוא תמיד נרדף, ואתה הופך למה שהיא כללת עשיו, על חרבך תחיה. זה כללת עשיו, זה לא ברכת יעקב. אתה לא צריך לחיות על חרבך. יש לך פה שני מצבים, יש לך לכל אחד מאיתנו. יש מצב שקוראים לו פחד. הפחד מתחלק לכל מיני סוגי רמות. יש פחד רגעי, יש פחד מתמשך, שבן אדם לוקח אותו מהילדות, עקב טראומה שהוא עבר. נגיד, מישהו נתקע פעם במעלית, שהוא היה ילד בן 3, הוא לא מסוגל יותר לנסוע במעליות, ועל זה הדרך בכל מיני סיטואציות לא נעימות שהוא חווה בילדותו, ואם חייב, תמיד יש בו סוג של פחד, יש פחד גבעים, יש פחד מים, יש הרבה סוגים של פחדים. יש פחדים לנהוג, יש פחדים, זה גם קשור לפעמים לגלגולים אחרים. זה הפחד על סוגיו, זה טבעי, זה פסיכולוגי, וזה גם דבר. עכשיו, יש פחד שהוא מגיע מנקודת זמן או רגע שאתה נתפס בה. זאת אומרת, אם אתה עכשיו עלית על רכבת הרים, ואתה יודע שזה מפחיד אותך, ובשלב שהיא כאילו הולכת לצנוח, אז אתה כאילו קצת מפחד, אבל אתה עוזר כוח ואתה לא מפחד ממש. ויש פחד של איזשהו תזמון שבו אתה עומד מול מחבל, עומד מול תאונה, עומד מול משבר, עומד מול, חס חלילה, מישהו שנפל למשכב, ואתה צריך, אתה מבין שפתאום המצב לא מה שהיה קודם. זאת אומרת, יש פה חשש, פחד שמקונן בלב, שאולי יקרה משהו. אלו דברים שהם טבעיים, כל הסוגים הפחדים האלה. וכשאתה מתמודד איתם, כל אחד לפי איך שהוא מתמודד איתם, הוא מוצא את הפתרון. אבל יש דבר אחר. שהוא כבר פחד מוגבר, והוא עונה לשם חרדה. החרדה זה תוצאה של טראומה קולקטיבית לפעמים. זאת אומרת, היא עכשיו כתבה מחבלים. כשאתה או את נחשפתם לכל מה ש... מסיבי הדעת ושולטי הדעת רצו, הם רצו שתהיי בחרדה, התמוטטות, כל מה שכתבת, כל זה בא מאותה תשקורת. עכשיו תראו, אבל כל זה בגלל שאתה, הרי איפה האדם נמצא? אתם יודעים איפה הוא נמצא? לא בפתח תקווה, בחיפה או באפולה או בראש פינה. זה מקום גיאוגרפי. אין בזה, הוא לא נמצא שם באמת. אדם נמצא איפה שהמחשבות שלו נמצאות. שם אתה מונח, שם אתם נמצאים. עכשיו, כשאתה מבין, או את מבינה, שקודם כל בוא נבין שהכל פה בראש. זאת אומרת, איפה שאתה מונח באותו רגע, במחשבות שלך, אתה יכול להיות בטיסה, אתה יכול להיות אי שם, אתה יכול להיות אי פה. אבל ברגע שאתה מודע, או שאתה חושב, עכשיו אתה יכול ללכת עכשיו למסעדה, מושקעת, השפים, הטבחים, הכינו עשרות עובדים בשביל להחזיק מסעדה, או משקיעים הרבה בעניין של אותו הסעדה.
עכשיו תראו, אתם יכולים לראות אנשים שהיו אמורים באו ליהנות מאוכל, או מבעל ואישה, או ממכרים, או לא משנה מי שהגיעו, והם צריכים קודם כל לתפוס את האווירה של המקום, את הריחות, את הקהל. במקום זה, הם רק התיישבו, כל אחד שלף את ראש הנחש, טק, טק. איפה עכשיו הבן אדם נמצא? בבשרים המאושנים, בסלטים, סלטי השף, או שהוא נמצא פה, בתוך, בין האצבעות שלו. בעל ואישה גם חרדים, אח ואחות, איש ואישה, הם יושבים, במקום שיקירו אחד את השני, ייהנו ממה שהשם נתן להם. וכל מה שהם קיבלו, כל אחד עסוק בטלפון שלו. אני יכול לקחת מצלמה, לצלם לכם, בכל מקום שלא תגיעו, זה בדיוק מה שתראו. אנשים שעסוקים בתוך המחשבות שלהם. כשאדם נמצא בתוך מחשבות, זאת אומרת, הוא כבר לא נמצא כאן. כי מאיפה, מה זאת אומרת? תכף תחכה עם הרב ברלנד. תחכו. מצחיק אותי, מה? אני אעצור, למרות שזה לא שייך, אבל חכו רגע. זה לא סתם אני צוחק. אז העניין הוא שקודם כל, הרי נגענו בחרדות. זאת אומרת, אם את נמצאת ואתה נמצא בתוך המסך, זה לא משנה אם זה המסך שבכף היד, המסך שדולק מעליך, הטלוויזיה שבבית, כל המסכים האלה אומרים לך, מעצבים, מסיחים, גונבים, משבשים לך ולך את הדעת. שימו לב, גונבים את הדעת. גונבים את הדבר הכי חשוב שיש לך או לך בעולם, וזה הזמן. במיוחד הזמן של עכשיו. ביום הזה שבו הזמן הוא אך ורק לעשות חסדים, הוא אך ורק לעשות חושבים, הוא אך ורק ליישר קווים, הוא אך ורק להבין שאין עוד בלבדו בעולם כלום. הכל הולוגרם. חכי, חכי רגע. עכשיו תראו, בתוך כל הסיפור, בתוך כל מה שאנחנו חווים בחיים הפרטיים שלנו, ופה אתה חייב, ואת חייבת לעצור. חייבים לעצור, ואני הולך עכשיו להתייחס למה שהתחלתי להגיד קודם על החרדות. יש פחד, בהגדרה של פחד, כמו שאת אומרת, פחד ממחבלים, פחד מגבעים, פחד ממטוסים, פחד ממעליות, יש סוגים של פחדים טראומטיות. עכשיו, אבל זה טבעי, זה לא זה שבן אדם נתקע בגיל 3 במעלית, או בטיסה, יש לו פחד, הוא הסתכל למטה, קיבל, הבין שזה לא בשבילו, אז יש לו פחדים וזה טבעי. ועם הפחדים האלה זה טוב שיש, כי זה גם חלק ממנגנון ההגנה שלך פחד. לכן הדברים האלה, תודה ברכה יקרה, הדברים האלה מבחינה עניינית, הם לא נמצאים עכשיו באיזשהו מושג דמיוני. מתי זה הדמיון? כי פחד אמרנו, זה מנגנון הגנה. זאת אומרת, שאתה מפחד, אז אתה גם נזהר. שלב הזהירות שלך עולה. אם אתה תגיע להתקל עם אותו מחבל, אז אתה או שתיכנס לפאניקה, כי לא הכנת את עצמך מספיק, או שתתמודד. עכשיו, וראינו מה שאלה שלא התמודדו, זאת אומרת שלא הכינו את עצמם,
והסיפורים הנפלאים האלה, שבתוך כל התופת הזאת, אני העליתי מיד, העליתי סיפור אחרי סיפור, תיכנסו בתקופה שלפני חודשיים, שלושה, הבאתי איך הקדוש ברוך הוא מתגלה אליך, והוא מראה לך, תדע לך, עריפת הראשים, שריפת התינוקות, הכל זה אני. אין משהו אחר בעולם. אין חמאס, אין ביבי, אין. זה הכל הולוגרמות שהשם מייצר לך לנסותך ולנסותך. כשאתם קוראים ועומדים באותה שלב של סיטואציית הבנת הבורא, הרי תמיד שאלו, איפה היה אלוהים בשואה? כששמעתי את זה פעם ראשונה, חשבתי פעם שנייה כבר כמרצה או כמישהו שעומד ליד אנשים, החלטתי לענות לכולם את אותה תשובה. מי שיש לו קצת הבנה, אז הוא מבין שמה שעניתי להם, אמרתי להם, מה זאת אומרת איפה הוא היה בשואה? הוא לחץ, לחץ על תאי הגזים. מה, יש ישות שנייה? יש מישהו אחר שיכול לעשות אם לא שליח של הבורא? אין דבר כזה. ברגע שתתבודד או תתבודד או תבין או תביני שאין עוד מלבדו, אין, תלמד לשיר, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, זה כלום. כל העולם הזה, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך, בתוך עינייך, בתוך הנשמה שבתוכך, והוא רוצה אך ורק את טובתך ואת טובתך. מי שלא רוצה את זה, זה גם משהו שהוא שם בלידתך, קוראים לו היצר הרע, אבל הוא הזהיר אותך מפניו. אמר לך, תראה, ראה נתתי לפניך את הטוב ואת הרע. אני ממליץ לך, מכיוון שהשארתי את זכות הבחירה, אני ממליץ לך, ובחרת בטוב, בחרת בחיים. תזכור, בחרת ברע, בחרת במוות. זאת אומרת, כל עוד יש מוות, וכל עוד יש מוות בצורה שהוא נמצא עכשיו, של רצח, של מחבלים וכל אלה, זאת אומרת שאנחנו בחרנו ברע. עכשיו, אם אתה בחרת ברע, אז מה אתה רוצה? אז הוא אומר לך, תשמע, תחזור לטוב. זה לא מה שהכניסו לך בראש, שיש חמאס ויש מחבל. הרי אם אתה מבין וקורא, המשיח נמצא בתוך התהילים, הרי מי המשיח? דוד המלך, לא ברלנד, דוד המלך. עכשיו, דוד המלך כותב בתהילים ואומר לך, אומר לך, תראה, קודם כל לך, איפה צריך להיות? בחר בהר ציון, הר ציון. מנטרה, חוזר, הר ציון, קודם כל דבר ראשון, דבר שני, מה הוא אומר לך? אין לך מה לפחד. ואתה, אם אתה עכשיו, או את קראת את זה, אני אומר, לשיר או לכל אחד, כשאתה קורא, אתה מבין מה אתה קורא בכלל בתהילים? אתה אומר, גם אם אלך בגי צל מוות. גם צל המוות והחמאס יהיה כאן מעליך. עם RPG, עם מה שאתה לא רוצה. לא ניתן להם כוחות לזה, אבל רק אני אומר, גם אם אלך בגי צל מוות, לא יירא. רע. למה? כי אתה עמדי. אז זאת אומרת, כל השאר זה חרטה. כל השאר זה פיתוח של פיתוח של דמיונות. הרי איך קוראים למלאך הזה שמביא את האדם למוות? קוראים לו דומה. אותו מלאך דומה הוא אחראי על הדמיונות. כשאת נכנסת לחרדה, או אישה נכנסת לחרדה, או איש נכנס לחרדה, בגלל מה שהכניסו לו בראש, והשם הכניס לך את זה בראש, למען לנסותך ולנסותך. חרדה זה חוסר אמונה משווע. ואני אסביר למה.
מה זאת אומרת לא שומעים? אתם לא שומעים מה אני מדבר לעצמי? תגידו לי אם אתם אצלכם שומעים או רק אצל ברכה יש בעיה. שומעים רק תנו לי סימן לידה, שלידה. יש מישהו ששומע? פתאום אני למרות שאין תגובות. בת שבע אמרה שהכל בסדר, אז מה שתעשי ברכה, תציב ותיכנסי בחדש. יש המחבלים השואלים בקרמים, אבל אנחנו נעקוף אותם. יופי, יופי, תודה. עכשיו שימו לב. אז זאת אומרת, מאיפה מגיעה החרדה לאדם? הוא הלך, היא הלכה, היא צפתה בעל כורחה, או עם כורחה, לא משנה כרגע, בכל הזוועות שהחליטו מראש, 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 מראש. הם החליטו, השם נתן להם לבצע בשביל לנסות אותך. עכשיו מה? הוא רוצה לראות מי ייכנס לחרדה. זאת אומרת, אין ספק, כשאתה רואה את מה שאתה רואה, זאת חרדה. השאלה באיזה סוג של חרדה. החרדה שמגיעה מתוך התבוננות, אז אתה יכול להיכנס במקום חרדה שמשביטה לך את שמחת החיים, שזה מה בדיוק שאמן רוצה, אמן של היום. הוא לא רוצה שתהיה, רק כתוב, באדר מרבין בשמחה. זאת אומרת, שמחה, אותיות בשמחה, אותיות במחשבה. תרבה במחשבה. איזה מחשבה? כמו מי אני, מה אני, למה אני, מה אני עושה פה לא יודע. וכל אלה, כל מה שאני לא יודע, תרבה במחשבה. אומר לך, תראה, בתקופה הזאת יש לך גלות. גלות גדולה ביותר. ובמקרה שאנחנו נמצאים, זאת לא גלות הגיאוגרפיה, הגוף. זאת גלות הדעת. ושגלות הדעת נמצאת כאן, זאת אומרת שהגלות זה אותיות לגלות. בחודש הזה ניתנה בו מתנה עצומה לעם ישראל, קוראים לה לגלות את ההסתרה שבתוך ההסתרה. בשם ה... חגיגי שלה היא נקראת מגילת אסתר. מגילת אסתר היא מלשון לגלות, לגלות את האסתרים. עכשיו, שאנחנו רוצים להבין את מיקומנו ומקומנו ביקום, כדאי שנלמד בצד הרוחני קודם כל, מה קורה פה. ואז ניגע בזה בצד הגשמי. לפני כארבע שנים החליטו, הקדוש ברוך הוא החליט, נתן רשות לשטן להשתולל. והשטן פה לקראת סופו הוא מתוחכם שבמתוחכמים. המציא לנו מגפה והשם אמר רגע, אתם יודעים שהיחידי בעולם שעושה מגפות זה אני. אז למה אתם חושבים על רבניכם, דייניכם, מלמדיכם, אדמוריכם, על כל צעד ושעל קמו אנשים ואישים שבקושי בתורה מבינים. כי תורה בלי פרדס, בלי הסוד, זה לא תורה שלמה. זה נקרא ללמוד תורה שלא כהלכה. ואותם אנשים הלכו ושכנעו את צון מראיתם, שהוא צונו של בורא עולם. במה הם שכנעו אותו? הם שכנעו אותו להכניס לעצמו את סם המוות. סם המוות? ממש ככה. עכשיו תראו מה קורה פה, וכדי עכשיו שנעצור, נתבונן, נבין. זאת תוכנית.
התוכנית תזכרו של בורא עולם נתן לסמך מם לעשות אותה, אבל הוא שלח אנשים כמו חיים עיקר שיעורר אתכם, שיגיד לכם להיזהר, כי זאת שליחות, צריכים להיזהר. עכשיו שימו לב מה קורה, מרגע שאנשים התפקרו, זאת אומרת התפקרו זה אומרת שהפקירו את עצמם, קודם כל הם הפקירו את גופם, אחר כך את דתם, ואחר כך את דעתם, בסוף את גופם, ובסוף בסוף את נשמתם. איך זה נמצא, באיזה שלבים? בהתחלה ההתפקרות שצריכה להוביל להתפקחות, ההתפקרות היא קודם כל, אנשים השילו את הבגדים, אמרו להם תלכו צנועים, מה פתאום צנועים? אחר כך הם יצאו מהמחסן, אחר כך הם יצאו מהארון, אחר כך הם יצאו מהארונית, אחר כך הם יצאו מהכספת, אחר כך הם יצאו מהכנסת. אבל כל אלה התפקרויות. אני לא בזה, אז אני לא בזה. וכשאני לא בזה, אומרים כשיהודי יורד, הוא יורד הכי נמוך שאפשר לרדת. ואז הוא יתרטל, הופיע בחוף הים כל שבת, במערומיו, עם שני חוטים. איש ואישה, חוטים, אישה נשואה עם ילדיה, בעל מציג את אשתו, אישה מציגה את כל הבשר. אבל זה כאילו להרגיז את בורא העולם. להגיד לו, תשמע, התפקרנו, אנחנו, אתה אמרת לשמור שבת, תשאר אתה שם, אנחנו התקדמנו, אנחנו ביוון. וככה ההתפקרות התחילה, ועד שהגיע למצב שביום הכיפורים, בלב העיר, הגיעו נשים, ואנשים, שלא נתנו לקהל שרוצה להתייחד עם בוראו ביום השבת וביום הכיפורים. ואז מה קרה? או זרקו תפילין או דעות של החולדה הזאת בתל אביב. עכשיו שתדעו, אני לא מאיים ולא אומר כלום, לדעתי תל אביב, לא תישאר, אל תפחדו, זה רק לטובה. המקום הכי טמא בעולם, סדום ועמורה, כנראה תימחק, וכנראה בזמן הקרוב מאוד. אל תיבהלו. כל אלה שגרים באזור תל אביב, כדאי להם כבר עכשיו למצוא מקום חליפי. ואני כמעט בטוח שזה הולך להיות, אני לא בטוח בזמן, אם לא יעשו תשובה. יעשו תשובה, וכדאי להם לעשות תשובה. כי כל מה שהשם עושה, הוא עושה לטוב. ולא סתם לטובה, גם לברכה. עומד אברהם אבינו, מנסה לשכנע אותו כשהוא יודע שהוא הולך להשמיד את סדום ועמורה. שתי ערי הכיכר היפים ביותר בעולם. גן עדן עלי אדמות. אברהם מסתכל ואומר, תשמע, אולי יש פה 10, אולי יש 20, אולי 30. אם יש 10 צדיקים, אז לא יכול להיות שתשמיד את הצדיק. אז הוא אומר גם לתל אביב, אולי יש פה כמה צדיקים. אז אל תדאגו, את הצדיקים השם יוצאים משם. אבל כל, הרי כל מה שנהרס הוא בשביל להיבנות מחדש. התל אביב הזאת, את מה שהיא מייצגת, את ה... זה לא שמאל וימין, כי לא קיים דבר כזה שמאל וימין, זה המצאה. אבל עצם ההתפקרות היא לצערנו, ואתם רואים, שמוזרקים במיליונים על מיליונים
ותקשיבו טוב, מי שלא רוצה להבין, שלא יבין. כל אחד שהוא זרק מעל הזריקה 2 ו-3, הוא מת מעליך. הוא לא מת במובן הפיזי של שוכב דומם בתוך קרקע. הוא מת מעליך מהמון סיבות, שהקדוש ברוך הוא, הרי הוא זה שגזר את הגזרה. ואפשר לכל המוזרקים להרוג אותם בדקה אחת, ביום אחד. כמו גזרת המן בדיוק. אני אסביר לכם למה ואיך, תהיו קשובים. מי שזוכר שעשינו שידורים, החזקתי מכשיר ביד, עמדתי בפתח של סופר או של קן יוון, והייתי ניגש לאנשים, ואני יכול לעשות את זה גם עכשיו, בשביל שתראו שזה גם עובד כרגע. ואני אגיד לו, נכון, אתה מוזרק? איך ידעת? כתוב לי פה שאתה מוזרק. אתה משדר, את משדרת. אלה שהוזרקו, זה לא רק זריקה שבאה להשתיל כל מיני גורמים עוינים בגוף. אז רק יא, הרי אמרנו, זה רק יא, יש אנשים שהזריקה, זה רק יא, זה רק השם, או שזה זרק יא, השם זרק אותו. אבל הוא זורק בגלל שאתה זרקת. כי אומר, תעזבנו יום, יעזבק היומיים. זאת אומרת, אסור לך, אסור לך, לעזוב את השם לדקה. ושיוויתי השם לנגדי תמיד. תמיד. את נוסעת באוטו, את יושבת באוטובוס, את קוראת ספר, את הולכת למתפרה, לחלון ראווה, ושיוויתי השם לנגדי תמיד. אני נצפה על ידי בורא עולם. המעשים שלי נצפים. כל מה שאני עושה, כל מה שאני עושה, נמצא בצפייה. ואני לא צריך לחשוש מזה. כי אני שיוויתי, זה מלשון שווה. אני שווה, או את שווה. את בת מלך. את הבן מלך. תתעוררו כבר. אתם לא אסתר, את לא בת שבע, את לא דליה, את לא כותי, ואת לא רוני. בשם זה כן. אבל בתוכך, אתה בן של מלך. את בת של מלך. עכשיו, אני אומר לכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, תעברו, תרשמו מפתח הגאולה, אני אוכל לראות את התגובות שלכם. קשה לי מאוד לראות את התגובות בצד ההוא, כי זה רחוק ממני. וזה בסדר שזה פעיל בשני המקומות, אבל אם אתם רוצים שאני אקרא את מה שאתם כותבים, אני רואה שאתם כותבים הרבה דברים, אז תעברו למפתח הגאולה. בפיסטוק, מפתח הגאולה, גם אוכל לקרוא את התגובות וגם המסך רוחבי יותר טוב. נכון מה שברכה אומרת. הם לא מוכנים לשמוע, כי האמת עדיין לא חדרה לתוכם. עכשיו, אז מה זאת אומרת אותו מוזרק או מוזרקת או כל הסיפור הזה? אני אומר ליסמין, אני לא יודע מי זאת שם, תעברו פשוט. מפתח הגאולה. בקיצור, בשביל להתבונן יותר לעומק במצב שאנחנו נמצאות או נמצאים, אתם צריכים לשנות גישה. אתם צריכים לשנות הרבה דברים בתובנות הפנימיות בין מה שאתם חושבים, חשבתם, לבין המציאות הקיימת. אני חוזר רגע למוזרקים. כל אחד שקיבל את הזרק יא, הוא בעצם הופך למשדר. זאת אומרת, המשדר הזה מזהה, כי הזריקה היא אמנם ניתנה למיליונים, אבל איך היא יודעת להסתנכן לדעת שהמכשיר שלהם, מחשבי העל, ה-AI שלהם, התוכנות הבינאריות, ידעו לזהות את
אדם שמסתובב אין ברחוב, אין בבית. וכדאי מאוד שתבינו עכשיו כמה דברים שאני אמרתי אותם לפני כמה שנים, אבל הם כרגע מציאות. וכדאי לכם מאוד מאוד להקשיב להם. ישנה כרגע מגמה שהולכת ותופסת תאוצה, שבה אומרים לכם להחליף את ספק החשמל לכל מיני חברות חיצוניות. זה לא סתם נעשה, אומרים לכם 20% הנחה. אולי קצת יותר בשביל לשכנע אותך לעבור מחברת חשמל לספק אחר של חשמל, כמו שאתה יכול לעבור בין ספקים. עכשיו תראו, אני יכול להגיד לכם פה דבר שאתם חייבים להבין אותו. אני יודע שהם משכפלים אותי, מעתיקים אותי, לא מביאים דברים בשם אומרם, ככה מעקבים גאולה. אני היחידי עכשיו שאומר את זה, ואתם הראשונים לשמוע את זה. כל החברות אנרגיה, חשמל, האלה קמו בשביל לדחוף בבתים יחד עם מה שנקרא ממירים, יחד עם מה שנקרא ראוטרים, יחד מה שנקרא סיבים אופטיים, יחד עם מה שנקרא תוכניות ה-AI. אני אסביר לכם מה זה אומר. תהיו קשובים. כל מכשיר כזה או כל קבל כזה שיוכנס אליך הביתה הופך, תקשיבו טוב, לא, הוא בעצם מבטל את כל הקירות בבית, את כל הגדרות בבית, וכל פעולה שאתם עושים בתוך הבית מצולמת והופכת לחומר ביד אנשים לא טובים. אתה מבין שברגע שיש לך ממיר בבית, יש לך ממיר ששולט עליך, שיכול להפוך אותך בדקה לחולה, גוסס או מת. הזהרתי כבר אז, אני מזהיר היום, כי עכשיו ייכנסו מכשירים נוספים שנקראים חברת חשמל חליפית. שהמכשירים החליפיים האלה, אל תתפתו להנחות, אל תתפתו לממירים, זה מכשירי רצח של לוחמה אלקטרונית. כדאי מאוד שתפנימו, כדאי מאוד שתביאו דברים בשם אומרם, כדאי, כי ככה מביאים גאולה לעולם, כדאי מאוד שתבינו שאנחנו נמצאים מול אויב צר וגדול ואכזר. מי שרצח את התינוקות ואת הנשים בהיריון ואת החיילים, אלו אנשי ראשי מוסד, שבק וצדיק הילמד ואנשי ממשל. שלא תהיה לכם הבנה או תובנה של בגידות. זה ראש המודיעין, זה ראש הצבא, זה ראש חברת חשמל, זה ראש כל מי שאתם רצים ראשים, שבמיוחד שהם היו אלופים או תתי אלופים בצבא, כל אלו, כמעט כולם, עברו הסבה מוחית, חלקם הושתלו פה, ראשי הממשל כמו הבנט, כמו כל היצורים האלה שאתם מכירים, בני גנץ, כל אלה הושתלו כאן מילדות בשביל הרגע הזה של החיים. אני בזמנו, לפני שנים, הקדוש ברוך הוא שם אותי בנקודות מפתח. עבדתי עם איזשהו עורך דין שהיה אמור לעזור לי בזמנו, שאביו היה מתפלל איתי, וראיתי מידע שנחשפתי אליו, כי הוא חשף איך אנשים כמו בני גנץ, כמו אשכנזי,
מכרו בכסף אדיר, כמו אהוד ברק, מכרו בכסף אדיר את כל הסודות של המנידה הזאת. זאת אומרת, בצורה לגיטימית, בצורה בורסאית, מכרו לרוסים, לסינים, הם קיבלו ניירות, אבל הם מכרו את כולנו. המחירה היא לא במידע, המחירה היא בידיעה על כל אחד ואחת מאיתנו, מה ניתן לעשות איתן, מה הנקודות החולשה שלך, ומה אתה בדיוק משנולדת, כמה זריקות חטפת, איזה מחלות, איזה פסיכיאטר ביקרת, איזה עבודות עבדת. הכל נמכר. הכל נמכר, את ישראל אסור בכלל לספור. אז פה ספרו, כי זה מחמת העין הרע. עכשיו, הרי פותחת בפרשת ויקהל, מחצית השקל. למה נותנים מחצית השקל? שלא לספור את האנשים. נו, 30 שקל. והקדוש ברוך הוא לוקח את השקלים שלכם, מקדים אותם לשקליו של המן. שזה כל הסיפור של מחצית השקל. הרי אם תקראו את המילה מחצית, תקראו את המם של מחצית, ואת הסוף של מחצית, יצא לך האות הראשונה והאחרונה זה מם וטף, זה מת. ומה זה באמצע? חטא ומחצית, האות השנייה והאות השלישית. זה חי, יש לך מת וחי. ומה יש לך באמצע? את האות צדיק, הצדיק. זאת אומרת, הצדיק הוא זה שמפריד בין החי למת. מה זה הצדיק? זה הצדקה. כשאת נותנת, כל אחד, אגב, אני חוזר ואומר, תקדימו שקלכם לשקלה, וכדאי שתעשו את זה ממש דחוף. על כל אזרח בישראל נותנים מחצית השקל. שמים במעטפה 30 או 32 שקלים, בואו נגיד נעגל את זה. למרות ש-32 זה A, עדיף לתת את השתי שקלים האלה. 32 שקל, כי זה עדיף מה-30. ואז אתה רושם ככה, רושמת במעטפה. הרי אני שם מעות מחצית השקל, לזכר מחצית השקל. תינוק נולד לך לפני יומיים, שעתיים, אין לו שם, תרשום. התינוק הרך שנולד. זה, תדעו לכם, יש הבטחה, מציל ממוות, בטוח. בתקופה של היום, תצילו את עצמכם, כי גזירת המן בראש חודש, ממחר, ממוצאי שבת, יום ראשון, מתחילה לעבוד. וכדאי מאוד להקדים. מי שמקדים, עכשיו בנוסף, תיקחו, תשימו תרומות. חסדים, לזכות הרבים, לשמוע דברי תורה, להפיץ, לעשות את כל מה שצריך, כי זה מציל ממוות, תעודת ביטוח. בפרשה הזאת של השבת הזאת, שהיא פרשת שקלים, ויש בה את הפרשה שתכף נקרא בה, היא יכולה לתת בלי לרשום שמות, אבל שתרשום לעצמה, לא למי שמקבל. בטח שאפשר לתת, לא צריך לרשום שמות. השמות זה לעצמה. אבל מן המובחר, נגיד מי שמביא אלינו, מן המובחר אני מציע, כי אני גם מתפלל עליהם בארציון. לא משנה, אבל אני גם מתפלל על כולם. זאת אומרת, למה? אני אומר, במקרה הקולקטיבי, כאילו, אני אומר, כל מי שעזר לרבי חיים כהן החלבן לקדם בזכר מחצית השקל, שרבי חיים כהן החלבן יברך אותם כל אחד באופן אישי, וייתן להם משאלות ליבם לטובה. ועכשיו תראו, השבת הזאת, ויקהל שקלים, שימו כבר לפני שבת את השקלים, שימו לא משנה כמה. זה אני מדבר על תרומה עכשיו, לא מדבר על מחצית השקל. תרומה, לא משנה כמה שאתם רוצים, כמה שאתם יכולים. תדליקו נר. תדליקו את הנרות של, לפני שאתם מדליקים נרות של שבת.
ותבקשו, תדליקו נר למשה רבנו, ותקראו את פרשת ויקהל שקלים. תקראו אותה, גם אם אתם לא נוהגות או נוהגים לקרוא מילה במילה. ובסוף שקראתם, תבקשו כל מה שאתם זקוקים לו. במיוחד בעת הזו תבקשו את הגאולה. תבקשו את הגאולה. אנחנו בעסקי גאולה, אנחנו רוצים להיגאל. רוצים שהקדוש ברוך הוא ירעיף בטובו עלינו. ושיבטל את הגזירות הקשות על עם ישראל. ושנראה ותחזנה עינינו בעם ישראל האמיתי, שעושה תשובה, שחוזר ממש מתשובה. כל אחד לפי מעלתו, דרכתו ויכולתו, אבל עושה תשובה. זה חשוב מאוד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו תראו. זה בצד הזה, כי זה מאוד חשוב. מי שעולה להר ציון, שיביא גם תרומות, גם מחצית השקל. זה בסדר, זה הברכה השורה ותציל תעודת ביטוח חיים. בצורה מובטחת. עכשיו, פרשת שקלים ויקהל. זאת בקשה, זאת שבת, חזקה מאוד, שבמוצאי שבת זה ערב ראש חודש ראשון של למד. ותעשו כמה שאתם יכולים לעשות. כי לדעתי, מיום ראשון, שני, מתחיל העסק להתחמם. רוחות מלחמה נושבות. עכשיו בואו ניגע בתסריטים. שימו לב. אני לא מתנבא כאן. אני אומר דברים שאני מותר לי להגיד, והלוואי שלא יקרה כלום. אני לא רוצה שחלילה משהו יתממש מהדברים הלא טובים. אני רק מזכיר שאמרתי לאנשים כל התקופות האלה, לא עכשיו, לא משנה מתי, כל עוד אנחנו במצב מלחמה, אז תדעו שטוב שיהיה בבית שתייה, שימורים, שמן, נרות, גז מתנייע, זה כל מה שהם קוראים לשעות חירום. הם עכשיו מדברים בריש גלי, מה שאני דיברתי לפני שנתיים, שהם הולכים לעשות החשכות. עכשיו אני אסביר לכם למה עושים חושך ולמה יש החשכות. התפיסה שאנחנו הולכים להיות מותקפים. המתקפה לא תהיה מחיזבאללה. כל הארצות שהביוב עשה איתם שלום, כמו כל אלה שרצו לדובאי, כווית, סעודיה, מצרים, עזה, ירדן, סוריה, כל אלו עשו יד אחת בתוכנית סודית להשתלט ולתקוף את עם ישראל בזמן הזה. מתחיל כנראה בין ראש חודש לפורים. לא להיבהל. הולכים, כתוב שלושה דברים בתהילים כשפותחים, השם ילעג למו, ישחק למו, ובסוף יצחק למו. זאת אומרת, כמו אותם אלה של דור הפלגה, הרי אלו שהתוכניות
ארוכות הטווח או קצרות הטווח של חס וחלילה חיסולה של ארץ ישראל, בתוכנית האלוקית זאת מלחמת המלכים. השם הולך לעשות איתם קלה, כקלה בחופתה, קלה זה לחלות. אז הוא ייתן להם בהתחלה להרים ראש. ותדעו, מה, איפה רונן הבחור שהיה קודם עם הר הבית? תראו, הר הבית הוא בעצם בעולם לא בידינו. לפחות, מי זה ידינו היום? ביוב זה ידינו? זה שיזריק להרג 10.5 מיליון זה בידיו הר הבית? מי זה ראש המוסד? מי זה ראש השבק? מי אלה כל האנשים האלה? תגידו לי אתם מי, אתם מכירים אותם? כמו שאתם לא מכירים אותם, והם שולטים פה במנידה הזאת, אז מי שאתה לא מכיר, אז אתה לא יכול לבחור בו, ואתה לא יודע מה דעתו, אבל התוצאה נראית בשטח. כשכל הדרום והצפון פונו מבתיהם, וראשי השבק והמוסד נפשו בנופש באילת, והשני נפש בצפון, זאת אומרת שאין כאן על מי להישען, אלא, תגידו אתם, על מי יש לנו להישען? אלא, אלא, אלא. בואו תשאירו. נו, אני לא רואה פה. שאין לנו על מי להישען. אלא, אלא, אלא. נו, איפה ההמשך? אבינו שבשמיים. אז זה מציאות כללית שתכף נרגיש אותה למי שעדיין עוד לא מרגיש אותה. ולכן, כשאתם יודעים מה הולך לקרות, אז אתם כבר יותר רגועים. יש לכם עכשיו מידע וידיעה. אז זאת אומרת, מתי זה יקרה? זה מתחיל. מתי זה יתעצם? אם יתעצם? לאלוהים פתרונים. אנחנו יודעים, אני יודע, לא יודע מה אחרים יודעים. אני מדבר עכשיו על כמה אלמנטים, על כמה דברים. אחד, מרכיב הזמן הכללי העולמי. שתיים, המרכיב של מה שהולך ומתפתח פה לצורך שעה, שהקדוש ברוך הוא מזהיר, כתוב אין עונשין, זאת אומרת לא מאנשים, עד שלפני זה מזהירים. כל מה שהיה עד עכשיו זה קפצוני. זה אזעקות, מלחיצות, פיצוצים. זה רק שיר, אני מת על האופטימיות שלך. ישר לקחה את זה לחושך פוגרומי. טוב, אז אני אסביר שתראו. אז זה לא, זה, ואלוואי שלא יקרה כלום, בוא נתחיל מהסוף. אני לא מתנבא, לא מתנבא פה. אני נותן לכם תוכנית, תרחיש, שאני יודע בוודאות שהוא הולך להתממש. אני יודע בוודאות. ואם הוא לא יתממש, אז זה אומר שהקדוש ברוך הוא ריחם ומרחם עלינו, מעבר לכל מה שאתם חושבים. אבל כדאי מאוד, וגם כשזה יתרחש, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. אני אמרתי קודם על העניין של החרדה. זאת אומרת, החרדה זה חוסר אמונה. זאת אומרת, מה אכפת לך, מה הולך להיות? טילים יהיו. אז מה? זאת אומרת שזה יפגע בך?
גייס החמישי שמתוכנו התעורר, אז מה? מה, את מפחדת? לא תלחמי בהם? לא הבנתי. למה, איבדנו כבר את כל היכולות שלנו? למה אתם, אם אתם לא תחשבו כצון לטבע, ולא תחשבו לרגע שאתם קורבנות של משהו או של מישהו, ואם אתם מחזיקים באמונה שלמה, אם אתם עולים להר ציון בראש חודש, קיבלתם תעודת ביטוח. אתם פשוט לא מבינים את הכוח של המקום הזה. לכן אלה שלא מגיעים, זה חוסר זכויות בלבד. זאת אומרת, כי יצר הרע בקלות משנה להם. כן, זה בשביל להכניס את האנשים לחרדות, אני אומר לברכה, שבה נעלמים, כמו הילדה הזאת, היא האתיופית, זה עושים את זה בכוונה. הם רוצים שאנשים יהיו בחרדות. הם רוצים, אבל מי זה רוצים? זה בורא עולם רוצה. הוא רוצה שתבינו שאין עוד מבלעדיו. וכל מה שאתה צריך או חייבת לעשות, זה רק להתחזק באמונה. זה לצאת מכל הוויכוחים המיותרים. מכל העצבים, מכל הכעסים, מכל הפשוט לדעת לוותר. ובזמן הזה, בתקופה הזאת, רק לדעת לוותר. מה קרה בשידור? הם סיימו לי את השידור. רק שניונת. רק שנייה. רק רגע. פשוט מרחקו אותה. לא, בצד השני הם עושים שם בעיות, הם לא יודעים לשידור לעלות. טוב. אז בקיצור, בואו נמשיך רגע בתובנות שאנחנו צריכים לצאת מהעניין הזה. שימו לב מה התוכנית שלהם. הוא דיבר, רוני, איפה רוני? לא נמצא על הקו. הוא דיבר על הר הבית. דיברתי בתחילת השיעור, שמי שמרזיק בהר הבית, הוא בעצם שולט בכל העולם כולו. עכשיו תראו, הולכת, לי אין ספק שתהיה ניסיון פגיעה בהר הבית. ויעשו אותה מתוכנו, מהשב"כ, מהמוסד, מישהו החפרפרת הפנימית, יש כמה כאלה, לא יעזרו ועדות חקירה, כי כל הוועדות חקירה זה כמו השופטים בישראל, עד שלא ייעלמו פה מערכות המשפט הארורות, יחד עם השבק והמוסד וראשיהם. זאת אומרת, האנשים בשבק משים טובים, אבל הפירמידה שולטת שם. הם לא יודעים מי הבוס של הבוס, מי נתן את ההוראה, והם בכלל לא יודעים למה הם מבצעים את ההוראות שמבצעים. תראו, את שואלת שאלות פרקטיות, אז אני אענה לכם. לא, תראו. אחד הדברים שהתחזיות שהם יעשו, זה אנחנו עושים, זה יחד איתם, זאת אומרת, החפרפרות שנמצאות בתוכן. אז מה שהם יעשו, הם ינסו לפגוע, וטוב שכך, באל-אקצה, שהם קוראים לזה אל-אקצה, זה אמרנו הקצה. הקץ נמצא אל הקצה.
שמה, אם ברגע שהמקום הזה ייפול, ולא נראה יותר את כיפת הזהב הזאת, תדעו שזה חלק מתהליך הגאולה. בספר יחזקאל, שהוא מתנבא על התקופה הזאת, על תקופת גוג ומגוג, אז תדעו שהתקבצו עלינו מכל העולם. זה אומר מצרים, זה אומר ירדן, זה אומר סוריה, זה אומר צפון קוריאה, זה אומר כל מי שחשבתם ולא חשבתם. אומרים שהשמיים, גם ככה הם שחורים, הם יהיו ממש שחורים. מכל המטוסים והטילים והצרות שהם באים עלינו על עם ישראל. השאלה זה רק עיתוי הזמן, מתי. עכשיו, כדאי מאוד, מאוד מאוד, להיות מוכן. עכשיו, אם אתם שואלים בפרקטיקה, כי המלחמה שעכשיו תהיה, היא לא המלחמה שהייתה פה קודם, לפני חודש, אזעקות סרק. פה האזעקות לא יספיקו והטילים כבר יגיעו. ושתדעו שהם מקוונים, השם מקוון אותם, לא החיזבאללה, על אזורי המרכז. כי נמאס לו. אז אם אתם רואים את תל אביב, חוזרים בתשובה. אז תדעו שלא יקרה כלום. או אם חס וחלילה, לא רוצה להגיד אז הוא. בוא נהיה עכשיו קצת יותר חדים בתחזיות. יש לנו את אל-אקצה, מישהו יפגע בו. לא משנה מי, יאשימו את הימני הקיצוני. ואז יעוררו פה מאומות. הקדוש ברוך הוא בודק, למי חשוב הר הבית? לך, לך או לערבים? אם הם מוכנים להילחם על הבית שלך, הר הבית, אז אתה ידך על התחתונה. אם אתה תילחם על הבית שלך, שינוי. כשהוא אמר לא לעלות להר הבית, זה ממש ממש לא נכון. הכותל שהיום אתם מכירים, זה לא הכותל האמיתי. הוא ממוקם בקו הכותל האמיתי, אבל 100 מטר מעל פני האדמה. זאת אומרת, הכותל האמיתי נמצא עשרות מטרים מתחת לקיר שאנחנו באים. אז אם אתם מבינים את זה, אז בעצם איפה נמצא בית המקדש האמיתי? זאת אומרת, אם אתה עכשיו נמצא על סוללת עפר, שאתה לא יודע בדיוק, אלא אתה רק יודע מקו הכותל, שזה בעצם החומה שמקיפה את בית המקדש. ומי שעומד לפני החומה, אז אין לו בעיה, יכולה להיות גם אישה נידה. זאת אומרת, אין לו בעיה, כי הוא לא נכנס לקודש הקודשים או ליד. החומה המקיפה, זה הכותל, היא המקיפה. נראה לכם את זה פעם בתמונה. עכשיו, בקצוות, אם אתה הולך בקצוות, איפה שהכותל, רק כשאתה עושה סיור בהר הבית, עושים לך סיור בקצוות. מסביב. את עולה ביום ראשון בשעה 4. ואם תתפסי שם, זה הדבר הכי טוב שיכול היה לקרות לך בחיים. כי זה יתחיל ביום ראשון בעזרת השם. אני לא יודע מה יתחיל, מה לא יתחיל. אנחנו נותנים נקודות בזמן. יכול להיות שזה יקרה ביום שני, כי עד שהראש חודש יצא, הוא יוצא בשני בערב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אולי לא יפגע בקדושת
אבל מתחיל, התסיסה, התוכניות, התזוזה, מתחילה בראש חודש. את תעשי ותנהגי וכל אחד, אנחנו עולם כמנהגו נוהג. לא נמצאים עכשיו בתחזיות ובשום דבר. אנחנו נוהגים, אומרים, איך אמרו חז"ל, דיה לצרה בשעתה. ברגע שתהיה שעת הצרה, תתעסקי בה. כרגע, בארבע, ארבע וחצי, כולם בהר ציון, מביאים מכל טוב העולם, זה התוכנית, זאת הכוונה, זאת השמחה, זה הרעיון, ועדיף להימצא שם. ועדיף לבוא מוקדם, כי בגלל כל מיני דברים, יכול להיות שיסגרו את הכבישים, אז כדאי להחנות אפילו במקומות קצת יותר נגישים לחנייה, ולעלות על קו אחד או שתיים, ולהגיע ממש עד נקודת הציון, ולא להיכנס עם הרכב, במיוחד אם הם יחסמו את הצירים שמובילים להר ציון, שגם ככה צמצמו באותה חניות. לקחו בחשבון, זה ראש חודש, אז הפעילות יותר ענפה שם, באזור. גם בכותל, הרבה אנשים שבאים לכותל חונים שם. זאת אומרת, מי שיכול. עכשיו תראו, בואו רגע נחזור לעניינים של שלנו, כאילו, מבחינת הרעיון. אז תדעו, מיום ראשון, מתחיל לזוז פה. מה התוכנית שלהם? אולי שחושפים את התוכנית שלהם. אז אנחנו מצמצמים אותה. הם ינסו לפגוע באלה קצת. וטוב שכך. ואז יציס את ערביי חרטת מנידה. ויציס את כל העולם המוסלמי. יאשימו פה איזשהו ארגון ימני שעשה את הפגיעה הזאת. ואז תהיה פה מאומה על אדמת ישראל. המאומה הזאת תלך ותקצין, וכמובן שתהיה פה מלחמה קשה שלא נראתה עד היום. הלוואי שהכל לא יקרה. אבל הם הרי מפרסמים את זה, זה לא שאני עכשיו אומר משהו שלא זה. יושבים לך כל מיני אנשים שכביכול מזהירים, אלופים לשעבר, אומרים תדעו, הולכים להיות פה מכה של טילים. זה לא מזיז לנו את קצה הקצה. כי לכל כדור יש כתובת. כשהשם, הרי מי שולח את הטילים? אין סיכוי שתיפגע אם אתה... אין לך אמונה שלמה. ואם תיפגע חס וחלילה, זה מעלה אותך לגן עדן עליון. זאת אומרת, תהיו ברגוע, הכל בסדר. לא לפחד מכלום ולא לחשוש מכלום. זה שיש להם תוכניות, סבבה. אבל תדעו, זה בוודאות. כל אלה שעשו איתנו שלום, מדומה. הולכים להתהפך עליהם. זה מי שקורא בין השורות, אני מקבל, זה לא נבואות, זה איסוף מידע ומודיעין. המצרים רומזים, הכוויתים רומזים, איך אתם רומזים? רומזים במה? אם יימשך בעזה, אם לא יהיה, אם, זה כבר איום. זה כבר איום. זאת אומרת, אם הססי וסיסה וסיסו וסיבחו אומרים לך דברים כאלה, אז תדעו לכם שזה לא שלום. אם הטורקי מחזיר את השגריר שלו, ואם הוא, הם מכינים מלחמה, נקודה. מי זה הם? בורא עולם מכין. הוא רוצה שתיפטרו מהם. הוא רוצה אותך ואותך בת ובן של מלך. ובשבת הזאת, ויקהל שקלים, שמה הכל מתחיל. מחר. מחרתיים, יום ראשון, שני, שלישי, עד פורים, משהו צריך לקרות. ומה הולך להיות בפורים? ומה הולך להיות בפסח? אני כרגע לא אגיד, אבל מטעם הדברים אתם מבינים שמשהו לא רגיל הולך להיות. והמבין יבין, והמבין יבין.
הלוואי ו... ולא, הלוואי ו... אבל... אז עכשיו אנחנו, אם אתם מבינים את גודל השעה, את גודל הרגע, אז אתם מבינים את מצבנו במפה הסינופטית. אבל תדעו, למה זה בא כל המלחמה הזאת? אחד, בגלל שמגיע עכשיו, תשימו לב סביבכם, הרבה אנשים חולים, והרבה אנשים שמוזרקים חולים. וזה לא שפעת. זה השפעה של הזריקות שהם חוו במיוחד בשנים האחרונות. מערכת החיסון של רוב האנשים נחלשה, אנשים חולים על ימין ועל שמאל. תסתכלו סביבכם, תראו כמה אנשים חולים. במיוחד אלה שהוזרקו. עכשיו, השלב הבא, שזה עכשיו בדיוק מתחיל, זה הרבה מתים מהזריקות. הרבה ילדים, הרבה גברים. עכשיו, בשביל לטשטש את המוות מהזריקות, הם יהיו חייבים לעשות מלחמה גדולה. זאת אומרת שהמלחמה צפויה בזמן הזה. אם אני לוקח את מרכיב הזמן במיזוג של בין אדר לניסן, אז אמרתי לכם שפה זה זמן שהם יכולים לעשות את המלחמות שלהם. ישראל מוגנת בזמן הזה. באדר וניסן אנחנו מוגנים. זאת אומרת, אם יהיה פה צרות, זה למי שמגיע. עכשיו, אבל שימו לב, אין לכם מה לפחד. כל מי שיולך עם בורא עולם, כל מי שעלה ועולה להר ציון, כל מי שתרם, תורם, נותן, עוזר, מתפלל, מזדהה, קם ועושה, אנשים האלה הם ממפתח הגאולה, הם נפתחו עם הגאולה שבפתח. עכשיו, שימו לב, וזה מאוד מאוד חשוב. מתי תתחיל הבעיה של עם ישראל הרצינית? לא עכשיו. בתמוז באב. פה תהיינה המסות הקריטיות במלחמה, כי פה תמוז ואב הם לא החודשים שלנו. זה החודש היחידי שניתן לשטן. מתחילת תמוז עד 9 באב, עד 8 באב. עכשיו, שם זה יתעצם ויגדל ויחריף. זאת אומרת, הזמן שמתחיל, הוא התחיל כבר בהושענא רבה. אמרנו, יש לו תחנות בדרך, התחנות האלה קריטיות שמתחילות בראש חודש אדר ב', עם ישראל מוגן. עם ישראל, לא הערב רב וכל אלה שפה, עם ישראל, בני ישראל, מוגנים. רק תתחזקו, עוד תהילים, עוד קריאה, עוד קבוצה, עוד אנשים, עוד. תצטרפו לקבוצות בתהילים, בחיים עיקר. תיכנסו, בנות, בנים, לא משנה מי, תחלקו את הפרקים. כמה שיותר ספרי תהילים, אתם בולמים. אתם בולמים ושומרים על החיים שלנו ושלכם. עכשיו, שלום לאמיר. עכשיו תראו, הדברים האלה שאני מביא פה, זה תוכניות. תוכניות שהם הולכים להתממש כנראה, הלוואי והקדוש ברוך הוא ישנה אותם. אז הראשון, פגיעה באל-אקצה. מה זה אל-אקצה? אל-הקצה, זאת אומרת, בהר הבית, שהוא לא בידינו, וככה הוא יחזור להיות בידינו. בסיפור אחר לגמרי. זאת אומרת, פגיעה בהר הבית, איחוד כל ארצות ערב כנגדנו, והעולם כנגדנו. הוא כבר נגדנו. יש בעולם, לא, ברכות השחר זה רק אחרי נץ החמה. זאת אומרת, נץ החמה, נדמה לי זה היום ב-5, ואני לא זוכרת איזה שעות, אבל זה משהו בין 5:15, זאת אומרת, בין 5:45 בערך, 5:45, 5:45, נדמה לי שזה הזמן שאת יכולה להתחיל להתפלל. זאת אומרת, את יכולה להתפלל ב-5:15 כבר, בערך, בתפילות האלה ששאלת.
אבל לעשות עמידה זה רק בנץ. טוב, אז אנחנו פה רק ניגע במה שהתחלנו לדבר. התזמון, הזמן, מקוון על הימים האלה. עכשיו, אמרתי עוד פעם, השבת הזאת של ויקהל שקלים, אתם קוראים את הפרשה ואת ההפטרה. לא משנה אם את אישה, איש, ילד או ילדה, כדאי לקרוא בערב שבת להדליק נר, לבקש את מה שאתן צריכות או צריכים, והדבר הראשון שתבקשו זה את הגאולה. אנחנו כולנו צריכים גאולה. בלי להבין מה זה. שהוא שמירה, הצלחה וישוע וביטול גזרות. ואנחנו גם זה מה שנעשה בהר ציון. זאת אומרת, תראו, היא שאלה קודם על הר ציון, אם אני אומר שביום ראשון זה מתחיל, תדעו שההימצאות של עם ישראל בהר ציון, וזה לא משנה כרגע כמה, אחד הדברים הכי חזקים זה שאנחנו נמצאים בהר ציון, תשימו לב ראש חודש, נמצאים שם 100-200 איש, כל הר ציון, חצר המלך. המאה האלה, החמישים האלה, השבעים האלה, לא סופרים את עם ישראל, זה לא משנה, לקחתי סכומים סטטיסטיים. אפילו 10 אנשים, שבאים מכל הלב, באים מתוך רצון להתקדש, להיות חלק ממלכות ישראל, להיות המושיעים העולים בהר ציון, הקדוש ברוך הוא סופר כל צעד שהם עשו, כל מאמץ, כל עגל זהה שהם הורידו, על זה שהם עפו, על זה שהם הלכו לחנות, את השקלים, את היכולת שלהם, את התרומות שלהם, את ה... איך הם חשבו, איך לשנות, איך לעזור, איך להעיץ, איך לגמול חסדים. כמו שאומרת רבקה, גם את גמליך אשקה. אתם יודעים מה זה גמליך? גמל זה מלשון גמילות חסדים. אני לא רק לך אעזור, גם לאלה שסביבך אני אעזור. זאת רבקה. רבקה היא הצדיקה, היא בעצם עליה, על האימהות הקדושות עומד ומוחזק הכל. כשהיא כבר בת, כשילדה, אומרת, דמשק אליעזר, שליח אדוניו, אומר לעצמו, הוא מדבר עם עצמו, אומר, תן לי סימן שאתה פה איתי ועוזר לי. אני רוצה את האישה שזה, ואז הוא עשה כאילו משחק עם בעולם. אני אגיד, את תוכלי להשקין הנה מעט מים, ואם תשקה אותה, אז קודם כל זאת היא, אבל אם היא תגיד גם את גמליך אשקה, אז אני יודע בוודאות גמורה שמדובר פה על האם הכי רצינית, השנייה אחרי שרה. וגם כן המדרש מספר, הגיע זה, פתאום כל האוהל של שרה התרומם, כל הנרות נדלקו מעצמם, כל השכינה שווה וכולם ראו אותה בעיניים הרוחניות, שאוהל שרה מתעורר לחיים כשהוא או כשהיא רואה את יצחק ואת אוהל שרה ואברהם. אז תדעו שהרבקה וכל מה שרבקה מסמלת וכל מה שאנחנו מצפים לו, אז תדעו שזה נמצא שם. אני עכשיו אגע קצת בפרשת השבוע. פרשה מאוד מאוד חשובה, מאוד. מציע לכולם להקשיב לה, לשמוע אותה, לקרוא אותה בשניים, אחד, ואחד תרגום, שתיים מקרא ואחד תרגום. אני אגע ככה עכשיו שכבר נעשה הכנה של אל שישי, שכדאי מאוד כבר עכשיו להקדים, אומרים זריזים, מקדימים למצוות. ליל שישי הוא חזק, בדיוק כמו ערב שבת. ומי שלומד בלילה, אז זה, מי שמצטרף לשיעור פה, הוא זוכה
בכפולות. כי אומרים שדקה אחת בליל שישי שווה כאילו למדת כל החודש. עכשיו, אז תבינו מה זה ליל שישי. כתוב ככה, אני אקריא לכם, ויקל משה את כל עדת בני ישראל. עכשיו שימו לב, כתוב בני ישראל, יש עם ישראל, יש בני ישראל, ויש בכינו, יש בין העם ישראל, יש מקומות כתוב העם. מה הכוונה? עם, העם ובני. מצד אחד זה דרגות בקדושה שיש לאותו אדם. זאת אומרת, מי שהוא בן ישראל, הוא כבר יותר קדוש ממי שהוא ישראל. זאת אומרת, הוא נקרא נגיד קהל ישראל, נקרא עם ישראל. מי שהוא בני ישראל, זה בניו של יעקב, הם ברמה יותר גבוהה. תודה רבה השם, וכן לאמור, לברכה יקרה. אז כתוב ככה, וישקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. עכשיו תקשיבו טוב למה שכתוב פה. ששת ימים, תקשיבו טוב, כי לכל דבר בניקוד יש, כאן כתוב ששת ימים, תעשה מלאכה. וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. ואחר כך כתוב, לא תבערו אש בכל מושבתיכם ביום השבת. כמה דברים שנדע וניגע בשבת. הקדוש ברוך הוא שהוא מלך העולם, והוא קבע שאת ביתו ואתה בנו. אני אומר, אתה רוצה להיות כמוני, תעשה מה שאני עושה. אני שבת, שבתתי ביום השבת, אתה תשבות יחד איתי. אל תחפש עכשיו סיבות וטעמים לכל מצווה ומצווה שאתה עושה. אני המלך, אתה בן של מלך, אבא יושן, אתה יושן, אבא עומד, אתה עומד. אבא אומר, לשבות, לשבות. זה שם נמצא, נורא נורא פשוט. לא חיפשו אותך פה שלא תזיז את הכוס מפה לפה, תעשה טלטול. הוא אומר לך, אני, השם, המלך, שבתתי, שמתי אותך בעולם שתייצג אותי, הגשמי, אתה צריך לנהוג כמוני, נורא פשוט. אני שבתתי, אתה תשבות, זהו, אל תחפש יותר. מה אתה מחפש? לא ביקשו לך לנסוע לים, לא ביקשו אתכם. הוא אומר לך, להפך, אני החלטתי לנוח, בראתי את העולם ביום השביעי שבת ואינפש, גם אתה ביום השביעי שבת ותינפש. לא יקרה לך כלום, ההפך. אתה תאגור כוחות רוחניים, אתה תהיה יותר חזק, אתה תעשה המון דברים שישפיעו על כל מה שאתה עושה בחיים. אז קודם כל שתדעו, עכשיו הוא כותב, ששת ימים תעשה מלאכה. מי ששומר את השבת, מבטיח לו פה הבורא הבטחה כמעט בשבוע. אומר לו, תראה, אתה שומר שבת, שישה ימים העבודה שלך תעשה בעצמה. אתה רק תחשוב שאתה עושה. אתה לא מבין שאני עושה פה את הכל? עכשיו הבאתי לך לקוח, עכשיו הבאתי לך הזדמנות עסקית, עכשיו הבאתי לך זכייה. הכל זה הוא, הכל אין עוד מלבדו. זאת אומרת, תדע לך, אתה איתי, אתה רק פתח לי פתח קטן, אני נותן לך את כל העולם כולו. את איתי, נותן לך את כל העולם. שמת את הקורבנות וההתקרבנות בצד, ואתה לא איזה עם נרדף, אלא אתה עם חזק שאיננו נרדף, יכול להיות רודף, כי השם יבקש את נרדף. ככה כתוב, מה זה אומר? אומר שבן אדם שרודפים אותו, הקדוש ברוך הוא יצטרף אליו ויסייע בידו לעזור לו מול כל העולם כולו. אז זאת אומרת שאם אתה או את מבינה את זה, תחזיקו את הכדור הזה שהוא בעצם יציל את העולם כולו. עכשיו תראו, אז הוא אומר, תעשה מלאכה. תעשה ביום שבת, תשמור את השבת לקודשו. ביום שביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון. אבל לך אומר לך, תדע, כל העושה בו מלאכה ימות, יומת, יומת. זאת אומרת, לא כתוב ימות, אלא יומת. זאת אומרת, צריכים להרוג אותו. ואז הוא אומר, לא תבערו אש בכל מושבתיכם ביום השבת.
שתדעו מה זה האש ביום השבת. אנשים פתוחים הולכים, תמיד הולכים לגפרורים, למצית, להדלק את האש. שלא תבערו אש ביום השבת, מדובר על בעל ואישה, אח ואחות, אח ואח, בן דוד ובדודה. שלא תבערו את אש המחלוקת בשבת. אסור בשבת להתווכח, לחלוק, לדבר חולין. כל אלה שאתם עושים יתנקמו בכם במהלך השבוע. זאת אומרת, אם עכשיו התווכחת עם בעלך, כל השבוע תתווכחו. אם קיללת, כל השבוע מקולל. אם אמרת דברים טובים, כל השבוע דברים טובים. אם שמרת שבת כהלכתה, יותר מששמרו ישראל את השבת, שמרה השבת עליהם. זאת אומרת, שמירת השבת היא מצידנו, לך כנס למיטה, תתעורר מוצאי שבת. עכשיו, העניין של שבת היא לא כפייה. זה שהשם כותב לך בתורה, כתוב הרי, אתה רואה שיש פה אנשים שלא שורים שבת ולא מתים, כתוב שכל העושה בו מלאכה יומת. זאת אומרת, מה זה נקרא הזה יומת? יומת זה גם כן, זה העניין של השם מתעלם ממנו. זאת אומרת, או למשל, הרי כתוב, אני נחשב כמת, אני חשוב כמת. ומה זה אני? אין אני אלא בדעת. זאת אומרת, הוא הפך אותו לעני בדעת, והוא נחשב כמת. אם אין לך דעת, אתה לא מבין מה זה שבת, מה זה לשמור עליה. זאת אומרת, אתה נחשב כמת. עכשיו, תראו. זאת אומרת שמי שישמור את השבת, המלאכה שלו תעשה בעצמה. אתה רק תחשוב שנכנס לך לחנות, אתה רק תחשוב שבא לך איזה הצעה עסקית, אתה רק תחשבי שפתאום הקפיצו לך את המשכורת. כל זה קרה לך, או לך, לשלילה ולחיוב, כמה דקדקת בשמירת השבת. ותדעו שכתוב ולא הבערתם אש. מה הדבר שהשם הכי שונא זה מחלוקת. ואם מישהו מעביר את המחלוקת, מעביר זה מבעיר. זאת אומרת, הוא מבעיר את אש המחלוקת בשבת. יש אנשים שהם בנויים על מחלוקות. הרי כתוב על נשים, נכון, אישה בונה, אישה הורסת, או כל מיני כאלה. זאת אומרת, וכתוב שביום שישי, הערב שבת, הכי קל להדליק את האישה, ואז השם ירחם, כאילו לא כל אישה, יש נשים שתפוצץ פצצת אטום לידם, יישארו אדישות, והשם יברך את הסוג נשים האלה שלא מתערבבות ולא מתרגשות מכל מה שקורה. עכשיו ככה. ויאמר משה אל כל הדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור, קחו מאיתכם תרומה להשם. כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן ותולעת שני, ושש ועיזים, ואורות אלים מאדמים, ואורות תחשים ועצי שיטים, ושמן למאור, ובשמים לשמן המשחה, ולקטור את הסמים, ואבני שועם ואבני מילואים, לאפוד ולחושן, כל חכם לב בכם, מי שיש לו חוכמה בלב, יבואו ויעשו את כל אשר ציווה השם. עכשיו שימו לב מה קראתי פה. הרי כתוב היום משה אל כל הדת בני ישראל לאמור. זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. הוא אומר, קחו מאיתכם. אתם יודעים מה זה מאיתכם? זה מתוככם. כי יש בארץ ישראל ובעם ישראל כל מיני סוגים של אישויות. מצד האישי, מצד ה... והוא אומר ככה, יש בלכם כאלה שיודעים לתת תרומה להשם. ואחר כך יש נדיבים, כל נדיבים, כל נדיב ליבו. ויביאו את תרומת השם זהב וכסף ונחושת. יש שלושה סוגים ראשוניים, שהראשון זה איש הזהב, שהוא נותן
אם נכון אומרים על אדם שנותן, קוראים לו, קוראים את זה, יש לו לב זהב. אז זה נקרא אנשי הזהב. לב זהב זה אחד שנותן. לא בשביל לקבל, נותן. הכיף שלו זה לתת. אז יש את הסוגים האלה הראשיים של שלושה סוגים. הראשון אמרנו זה אנשי הזהב. ואז הוא אומר, זה הנדיבות לב שלך. יביאה את תרומת השם זהב, הסוג השני זה כסף, או פחות מהאיש הזהב, והצד השלישי, הפחות מכולם, נקרא נחושת, לא הפחות משלושת הדברים. נחושת, יש בזה את המילה נחש, וכל הסיפור של הנחושת הוא מבחינת הרעיון, שאלו שלושת סוגי סוגי האישיות הנתונה בכל האנשים. אנחנו מכירים את זה מהחיים, מאז שהתחלתי לבקש תרומות, הבנתי מי זה אנשי זהב, מי זה כסף, מי זה נחושת, אבל עכשיו זה מתחלק לעוד סוגים של אנשים. יש אנשים שנקראים תחלת וארגמן, יש אנשים שנקראים תולעת שני, ויש ושש ועיזים, ויש אנשים שהם נקראים אלות, אורות אלים מאדמים, ואורות תחשים ועצי שיטים. מהו העץ? אין האדם, כתוב, האדם הוא עץ השדה, כי האדם הוא עץ השדה. מה זה יצא שיטים? יש בעם ישראל גם אנשים שוטים. אלה ש... זאת אומרת, לא נותנים, לא, אין להם חשיבות לתרומות, לחסדים, לגמילות החסדים, אלה נמצאים כמעט בתחתית, שזה נקרא אנשי עצי שיטים. מתעסקים במשהו, מתפרנסים ממנו, אבל בחיים השם לא יקדם אותם לשום מקום, כל עוד הם שיטים, מלשון שוטים. עכשיו, ושמן, יש אנשים שהם שמן למאור, שהם מאירים את העולם בתורה ומעשים טובים, ובסמים יש אנשים שהם גם מאירים, יש תמיד ריחם מגיע למרחוק, לא הריח הפיזי שלהם, אלא ריח מעשיהם. ואז יש אנשים שקטגוריה אחרת, זאת אומרת, אבני שואם. עכשיו, יש אנשים עם לבבות של אבנים, אבני שועם, אבני מילואים, ויש כאן אבנים שהם הולכים לאפות ולחושן. זאת אומרת שגם אלה סוגים בעם ישראל, אבל שניים מהם, זאת אומרת, כאילו מבחינת הרעיון אמרנו, בראשית הטבלה, אנשי הכסף והזהב, וככה אז הוא הדרך. עכשיו תראו, ואז וכל חכם לב בכם, הוא אומר לנו, תראו, אתם רוצים להיות חכם בלב, אל תהיה חכם, אל תחפש גמול. אם אתה מבין שעשייה לצורך העשייה עצמה, לקדש שם שמיים, כל חכם לב יבוא ויעשו את כל שציווה השם, את המשכן. זאת אומרת, מי בונה את המשכן? הרי המשכן זה, ועשיתם לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכם ממש. כשאנחנו בונים, ואתה עכשיו עושה חסד, גומל, חסדים, עושה דברים טובים, אתה יוצר את המשכן, אתה ואת, אתם המשכן. השכינה שוכנת ביניכם, אתם ריח ניחוח אישה להשם. זאת אומרת, אז את המשכן שנמצא בעת אוהלו, ואת מכסהו, ואת קרסיו, ואת קרשיו, כל, ואת בריחיו, זאת אומרת, זה הכל תכונות אופי שבן אדם, מתחשל בהם, זאת אומרת, בכל מצב שהוא נמצא, ובעצם, אז הוא אומר, את בדיו, את הכפורת ואת הפרוכת, המסך, עכשיו, ואת השולחן ואת בדיו ואת כל כליו, ואת לחם הפנים. עכשיו תראו, כל הסיפור שלנו, של פורים, והכתרוג הגדול, התחיל מהרשימה שמופיעה כאן. הולך אחשוורוש, מזמין את עם ישראל למשתה. משתה המלך. מזמין את כולם לראות את גודל עושרו ועושר מלכותו. המלך מתגאה בעושר שלו, אבל הוא מתגאה ליד היהודים במה שנקראים אוצרות המקדש. באוצרות המקדש הוא מתגאה, אלה אוכלים יום כיפורים, שהוא כמו פורים, וביום הכיפורים הבן אדם עולה עם חליפה של אותה
מה שנקרא חושן, חליפת החושן, חושן המשפט, והוא עולה עם חליפה ועם כל מה שקשור לבית המקדש, עם היעין, עם המנורה, מעלה את הכל, תצוגה, והוא מראה לכולם, יושבים שם בקהל יהודים ומראים לו. הייתם צריכים לקום לקרוא סמלותיכם, הייתם צריכים למחות מחאה גדולה. אדוני המלך, יכולתם למצוא, השם היה שומר עליכם. אדוני המלך, אתה יכול לשלוט ב-120 ו-2000 מדינה, זה לא מעניין. אתה, אם המקור שלך הוא בן של מלך מישראל, ואתה נכד למלך מישראל, זאת אומרת, אדם שזורם בך, זה דמו של אותו דוד המלך. ולכן, העניין שמתבקש פה, מתוך כל הסיפור הזה שאנחנו נמצאים בו, זה בעצם שהקדוש ברוך הוא יכניס את השכינה לתוכנו ולא לאדמה ולא לשום מקום אחר. ואז הוא אומר, מה זה? יש אנשים שהם שמן המאור. זאת אומרת, הם צריכים להדליק, אמרנו, נר או נרות לצדיקים בלילה של מוצאי שבת, ומשם, כי זה ראש חודש, ומשם להתפלל אליהם, לצדיקים האלה שאתם הולכים או הלכנו, ולעשות מפה, לבקש את כל משאלות לבכם לטובה, הן בצד הפרטי והן בצד של כל עם ישראל. עכשיו, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה, כל אשר נדבה רוחו, אותו תביאו, ואת תרומת השם למלאכת אוהל מועד. עכשיו שתדעו, אנחנו היום בימים האלה מבקשים להציל את אחינו. זה המקדש הכי גדול שאפשר לשכון בתוכו ובתוככם. זאת אומרת שאני מבקש להציל את אחי, הרי מה אומר יוסף? כשפוגש אותו המלאך, הוא אומר לו, תגיד, מה אתה מבקש? הוא אומר לו, את אחי אני מבקש. אני אומר לכם, אני חי ניכר, בשם הצדיק החלבן הקדוש, את אחי אני מבקש. אחי זה אחד שבא אתמול מאוקראינה והוא בא לעלות לארץ ישראל, זה אחד שעלה מאתיופיה ובא לארץ ישראל, זה אחד שבא מקצה העולם ועלה לארץ ישראל, את אחי אני מבקש. ולא אכפת לי מי הם ומה הם. זה אותו חייל ששוכב עכשיו בעזה, זה חייל אחר ששוכב בצפון, זה מפונה מביתו שפתאום אוחז טלטלה והוא לא יודע מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך, וזה אותם חיילים פצועים שעכשיו שוכבים ולא מבינים איך פתאום זה קרה להם. זה אותם אנשים של עם ישראל שאפילו שעברו את התופת הבינו שיש בורא לעולם ושינו את כל הפנימיות שלהם. את אחי אני מבקש, אומר יוסף, תגידו גם אתם, אנחנו מבקשים את אחינו, שנהיה כולנו ויקהל, שנהיה קהל אחד מאוגד ומכונס, כי כל התשובה שלנו לכל הפורניות, המלחמות, הוא התכנסות, כי המגילה נפתחת בצרה, ישנו עם שהוא יושן ממצוות, שהוא יושן והוא מפוזר ומפורד בכל העמים. זה בדיוק לצערי מה שקורה בימים וברגעים ובשעות אלו ממש. עם מפורז ומפורד. כל אחד עם דעות כאלה וכאלה. כל אחד בעולה, לא אכפת לו מה נעשה אצל השני. לי אכפת. אני רוצה להציל, אני רואה חייל, אני בא לי לגשת אליו, אני אגיד לו, תשמע, אני אעשה את זה, אבל מפחד שלא יפרשו אותי לא נכון. אתה בא לי לחבק את החייל, להגיד לו, ילד שלי, אח שלי, בן שלי, אל תלך מחר לעזה. אל תלכו לשם, הורגים אתכם על כלום. תהיו חזקים, תתאחדו, תלכו למפקדים שלכם, תגידו, אנחנו לא רוצים מלחמה כזאת. או שאתה מכניס אטום, או שאתה מוציא את החשמל, או שאתה שורף אותם מהקצה לקצה, כי אם אתה, הרי כתוב שיש אמן, והשורש של אמן באותיות
זה אומני. תגידו, השתגעתם? המלאק, אתה אומני? שאול השאיר, כל פורים בא בגלל ששאול השאיר את הגג מלך. הגג זה אותו גוג, שבמקום א', מהוו, זאת אומרת, הגג, מלך הגג, השאיר אותו חי, בלילה הזה שהוא השאיר אותו, הוא בעצם נולד אמן. אמן, שתבינו רגע, מה זה אמן? זה אתה בתוכך, אני וכל אחד מאיתנו, כי תשימו לב, כתוב, אמן מן התורה מניין. מה זה אמן מן התורה מניין? מאיפה יש את המושג אמן בתוך התורה? הרי כל המגילת אסתר נמצא בסוד. אז מה היא אומרת? תראה, איפה הוא נמצא? ששואל הבורא את, את אדם וחווה, אמין העץ. ואם אתה קורא את זה בלי ניקוד, זה אמן העץ. ואמן נתלה על עץ, אבל מי זה אותו אמן? אמן, תקשיבו טוב, הקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא היה משנה למלך אחשוורוש. אני אעביר את זה רגע בקצרה, מי זה אמן? איש חכם ופיקח וחריף, שעוזר למלך לשלוט ב-127 מדינות. יש פה אנשים שיתן להם לשלוט על בית עם שני ילדים, הם לא מסוגלים. אתם יודעים מה זה לשלוט על 127 מדינות? זה חוכמה עצומה. אומה אמן ומשנה למלך. זאת אומרת, נתנו לו הכל. נתנו לו לשלוט על העולם, נתנו לו, אומרים, היה לו מעל 1,000+ ילדים. יש לו כמה נשים בכל ארץ, יש לו כמה נשים. הבן אדם הזה משנה למלך. הוא בעצם יש לו כוח כמו למלך כמעט לגמרי. המלך אוהב אותו, והוא בעצם ידו בכל, והוא שומר הסף. אבל שימו לב מה אומר אמן. משפט אחד. יש לו הכל, הכל הוא קיבל. כל עצי הגן מונחים לפניך. לך תיקח ביס מפרי עץ החיים וחיית לעולם. לך קח מעץ, איזה שתרצה, עץ הכוחות, עץ הפיות, עץ ה... מה שאתם רוצים יש בגן הזה. יש כל סוגי העצים, ומי שאוכל מהם מקבל את כל מה שיש בעולם. עכשיו שימו לב מה קורה, נתנו לו לאמן את כל מה שיש בגן, נתנו לך את כל מה שיש בגן, נתנו לכולנו, מה שבן אדם יכול לשאוף הוא מקבל, זה אמן. אבל מה הוא עונה אמן? תראו את הכפוי טובה, הכפוי טובה שנמצא גם בכל אחד, אומר, תקשיבו טוב, יש אחד, זאת אומרת, קיבלתי הכל, באושר מלכות וזה, והוא אומר, כל זה לא שווה לי. כשהוא רואה שאמן לא, שמרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, זאת אומרת, כל הגן, כל החיים, כל האלפי ילדים שיש לו, כל האלפי נשים שיש לו, מאות נשים, לא יודע, כל מה שיש לו, כל זה לא שווה לו פתאום. למה? כי מרדכי היהודי, לא משתחווה לו. אז שימו לב, כל זה לא שווה לי. מה אמר האדם הראשון? נתן לך את כל העצים בגן, וכל מה שיש בו טוב, עץ החיים ואכל וחי לעולם. נתן לך הכל, וכל זה לא שווה לך? זה שואל הבורא אותנו, תוך הסוד, אותך, אותך, תראה מה נתתי לך, לך תסתכל מסביב, אתה יש לך את הכל, אתה קם בבוקר, יש לך הכל, אם קמת על הרגליים, תדעו, הלכת, ישנת, אכלת, שתית, יש לך את כל העושר שיש בעולם. ואם שמעת שיעור תורה בליל שישי, ויכלת לדבר, להקשיב, לשמוע, להפנים ולהגשים, יש לך את כל הטוב שיש בעולם. אבל מה הבעיה? כל זה לא שווה לי. כשכל זה לא שווה לך או לך, אתה בעצם בועט בבורא עולם. נתתי לך הכל. זה אותו סיפור עם אמן, נתתי לך הכל. אם כל זה לא שווה לך, כנס לעץ של עצמך ותלה את עצמך כמו פרי. לא
לא שווה לך, אז גם לי לא שווה להחזיק אותך. זאת אומרת, כל כפויה טובה בעולם, כל אלה שהשם הציל אותם מזריקות, אלה שהקשיבו, תקומו ותתרמו, עכשיו בוא טיון של זהב. אנחנו רוצים להציל עוד אנשים. בואו, זה לא סתם הפרשה הזאת, נקראת שקלים. מה זה שקלים? תשקלו טוב טוב את מעשיכם. תשקלו טוב טוב, כי בסוף ישקלו גם אתכם. אין לטוב ואין למתי ואין לפחות טוב. תדעו לכם, שהיום הזמן הזה לא יחזור. לא יחזור לעולם. אנחנו הולכים לתקופה שבעזרת השם בסופה נראה את הגאולה. ואם אתם רוצים להיות בגאולה, ולחיות לנצח, אז אתם חייבים לעשות כרגע את הבלתי יאומן. אתם חייבים לתת מעצמכם, לא ביקשו ממכם, כתוב לא בשמיים, אל תעלו לשמיים. תפתחו את הכיסים, תפתחו את הלב, תפתחו את הלבבות. אני צריך להפוך לכם את ליבות האבן. הרי אומר לך, יש אנשים שהם אבני שועם, הם אבני מילואים, הם מלאים אבל קילרים קמצנים. הם, יש להם תחשים, יש להם תחושות, ויש להם בעצי שיטים. שיטים זה אנשים שוטים, אין שכל. תדעו לכם, כל אחד מאלה מסמל את עם ישראל, שאומר אנשי הזהב, הכסף והנחושת, שלושה סוגים של טיפוסים. ואחר כך תתי טיפוסים שמשתלשלים מאנשי הזהב הכסף. אתה רוצה להצליח בחיים, את רוצה להצליח, אתם רוצים, קובו, תתנו. נתן, זה ישר ואנחנו נותנים לכם. אז לכן, במיוחד בפורים הזה, תתעלו על עצמכם, תתעלו על אגף הקמצנות, תכריחו את עצמכם לשים מעשרות. עכשיו חודש אדר, אם לא נתת מעשר, מאדר, סליחה, מניסן, תשפג, עד ניסן תשפד בדלת, תשפר עכשיו, שפר מקצה. כמה הרווחת כל חודש? 5,000, 10,000, 1,000 שקל לא שלך. 1,000 כפול 12, 12,000 שקל. אתה שם במעטפה, מגיע להר ציון, כך הנה המעשרות שלי לכל השנה, לבורא עולם. לך תקים אולפן, לך תפיץ, לך תפיץ תורה. לכו תעשו כל יום, כל יום תעשו שידורים. זה, תקימו אולפן, תקימו צוות הפקה, תקימו, תזירו את האנשים, תחלצו אותם מכל הבעיות. זה מעשר, אומר לכם השם, בחנו נינה בזאת. הדבר היחידי בעולם שהשם אומר, תבחנו אותי, תעשר, אני הופך אותך לא לאדם מסודר, לאדם עשיר. את רוצה להיות עשירה, אתה רוצה להיות עשיר, תעשר. עשר, תראו את זה בעיניכם, אני מתחייב בכל מה שאפשר להתחייב. תעשרו, 10 ממכם, שיתנו את המעשרות של כל השנה, 50 ממכם, 100 ממכם, מחר, היום, עד סוף החודש, סוף הזה, אתם מצילים עולם מלא. אנחנו לאט לאט מתקדמים, התחלנו לאסוף, לא מהרבה אנשים, אנשים בודדים, אבל אולי, אולי, אני אומר, אולי, בגלל שזה פרשת שקלים, אולי ייפתח לאנשים סוף סוף השכל, אולי סוף סוף יבינו שכל העסק הזה נמצא בשקלים. תשקלו טוב את מה שאתם עושים, תשקלו טוב, זה לא לשכנע אתכם לשום דבר, זה להציל אתכם. זה צדקה תציל ממוות, היא באה ועשר בשביל שתתעשר. במתנות לאביונים זה המקום הכי טוב בעולם שאתם יכולים לתת מתנות לאביונים, כי האביון... כבר דיברנו על זה ולא אמשיך. עכשיו כתוב, כל נדיב לב, אביו חך, תקשיבו לנו, ונזם וטבעת וחומז, כל כלי זהב וכל איש אשר הניף נופת זהב להשם. עכשיו שימו לב, אתם יודעים מה זה חומז? הוא אומר ככה, בדרך כלל לא לוקחים מנשים את הדברים האינטימיים שלהם. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו, אותו הביאו את תרומת השם למלאכת אוהל מועד לכל עבודתו ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים על אנשים,
כל נדיב לב הביאו חך ונזם וטבעת וחומז. כל הדברים האלה, חך, נזם, טבעת וחומז, נמצאים באיברים נשיים. שהחומז, החומז נמצא בעבר האינטימי של האישה, עבר היסוד שלה. זאת אומרת, איך יכול להיות, אומר משה, עצר את העסק הזה, אמר, רגע, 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 אני לא נוגע בדברים שכביכול בדמיון או בזה עושים טומאה. מה, זה היה נזם, נמצא בתוך האף, זה נמצא בתוך נוח האוזן, נמצאים כל הדברים האלה, והקומז, שהוא, זה היה פעם תכשיטים, שנשים היו שמות לבעליהן בלבד, באזורים האינטימיים. עכשיו שימו לב מה קרה פה. הקומז, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא לעשות? תקשיבו טוב. ומשה לא רצה, הוא נבעל. אומר לו, תראה, אם זה, אתה הולך עושה שני דברים. אחד, אתה עושה את הכיור. אתה יודע מה זה הכיור? הכיור בו מתאר הכהן את ידיו ואת רגליו, זאת אומרת שיוכל לבוא לקודש. בשביל להיכנס לקודש, אתה לא יכול בלי טהרה, בלי מקווה, וחוץ מהמקווה, אתה מתאר את הציפורניים בידיים, ברגליים, את הידיים. עכשיו, ואת הכיור, הוא עשה מהתכשיטים שנדבו אנשים, שמשה לא רצה לשמוע על זה. אומר לו, הבורא, לא. עכשיו, יש פה סוד גדול. אומר לו, תראה, במצרים, זה בדיוק מצרים של היום. הנשים, הם לא כל כך נשים. אני לא מדבר על הקהל הקדוש פה. אנחנו רואים סביבנו עולם שלם. הנשים היום הפכו לגברים. והגברים הפכו לנשים. זה בדיוק מכת מצרים. שואלים, מהי עבודת הפרך של מצרים? נתנו עבודת נשים לגברים, ועבודת גברים לנשים. כנסו היום נשיאת הבנק, שרי אריסון, כל אחת היא אישה שמחזיקה תפקיד גברי מאוד. יש לך שרת התחבורה, זאת אומרת, יש לך כל מיני צרת האלה, ויש לך טלי גוטלי ופלי קוטי וכל... נשים הם כמו גברים. עכשיו תראו, כשאישה היא כמו גבר, אז המסכנות בתוך הבית היא מסכנות קשה, כי כתוב, אויבי איש אנשי ביתו. זאת אומרת, האיש, האויב שלו זה האישה שלו. ככה כותב, קודם המפרשים. כמובן לא כל אישה. כי יש אותן נשים שבאו ונדבו ושינו את אופיין. אנחנו נלמד זכות על עם ישראל ונגיד שהרבה או אחוז ניכר של נשים, הרי מה עם אותן נשים צדקניות שבזכותם תבוא הגאולה? מה זה הצדיקות? לא כתוב נשים צדיקות. צדיקה זה כולם עמך צדיקים. זאת אומרת, אין פה צדיקות שהיא מעבירה, עושה הפרשות חלה, זה צדיקה וזה טוב מאוד, וכל ישראל הוא כזה. הצדקניות הם אלו שתרמו את הכלים האלה. מה, למה בעצם היה להם? עכשיו שימו לב מה קרה פה. במצרים של היום ושל אז, התישו את האנשים, כבר לא היה להם כוחות. הגבר הגיע הביתה סחוט מהארנונות, מהבוסים, מהמשטרה, מהרפורטים, מהעצבים, מפקידי המס, מכל מה שהוא חווה בדרך הביתה ומהיציאה מהבית. בן אדם כבר מגיע הביתה, כבר לא רוצה, רוצה לישון, כבר עבד קשה, זה, אין לו כבר זה. עכשיו, באשתו, מגיע הביתה יותר גרוע ממנו. זכותה, שבורה, היא כבר נסעה מאפולה לאטלית, אני יודע, נוסעת לעבודה, פקקים, היא הפכה להיות גבר. היא כבר לא מגדלת ילדים בבית, יש לה מיקרוגל, יש לה מכונת כביסה, ויש לה מדיח. ויש אוכל מוכן, ויש מנה חמה. עכשיו, אנשים האלה, זה מה שכותב עליהם הכתוב, מפרש שעבודת פרך, הפערך, הפך להיות למשהו קשה. אומרת, בין איש לאישה, הם כבר שני גברים בבית. היא יש לה שתי נשים בבית, הוא יש לו שני גברים בבית. זאת אומרת, העולם השתגע. אז היא אומרת, מה אני צריכה אותך?
מה אני צריכה שתגיד לי? מה אני צריכה שתעשה לי? מה אתה נותן לי? מה אתה תיתן לי? אם הוא לא כספומט, אז הוא עוד פעם, תן לי, תן לי, תן לי. זה אומרים, הרי אומרים שאחד הדברים שכתוב, פני הדור ופני הכלב. זה אחד הדברים שבפירושים, שמה זה פני הדור כפני הכלב? אנשים באים, הולכים לבורא עולם, והם אומרים לו, הרי איך הכלב נובח? אב, אב, אב. שהוא נובח ברצף, מה זה? אבא. אבא זה תביא לי. אבא לי. אבא, אבא, אבא. זאת אומרת, חסרה א', או חסרה א', עכשיו, כשאישה באה לבעלה ואומרת לו, אבא, אבא, תביא לי, כספומט, לך תקנה לי, לך תשרת אותי, לך תעשה לי. אותו דבר ההפך. אבא, תביא, אבא, אבא, אבא. אין אהבה, יש רק כלב, נובח. תן לי, תן לי, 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 לך, לך, לי, לך, לך, לי. כל אחד רק לו עצמו. זאת אומרת, אז האלף יצא, אלופו של עולם, אז יש רק A, B, A, אהבה. תוסיף את האלף, יש אהבה. עכשיו, מה היה פה עם הסיפור של כלי הזהב, של אנשים, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא. אנשים האלה, שהלכו והתקשטו. זאת אומרת, שהיא הבינה את הלוקש של יצר הרע. שהוא בעצם גנב לה את הזהות. רק אישה תבין את מה שאני אומר, גבר לא יבין את זה. גנב לה את הזהות. וברגע שגנבו לה את הזהות, והיא כבר לובשת מגפי בוקרים, היא כבר צריכה שרירים, היא הולכת למכון, היא והיא והיא, והיא חייבת להיות מנהלת השיווק המחוזית, והיא והיא והיא, והיא צריכה לפתוח שני כפתורים בשביל לשכנע לעסקה. זאת אומרת, הזנות והזה, אישה נשואה, שיער פלו, זה, צובעת לבלון, יאנו שופוני ושוב שופוני, ועושה פנים, ודופקת עקבים, וכל זה בשביל מה? פוזיציות? בשביל להשיג צומי מהצד השני, וזה בעצם הפוך ממה שצריך להיות. ואלה שהביאו, הם הבינו, אמרו, רגע, אדוני הבוס, אדון פרעו, אני מתפטרת. אני את היופי שלי, את הצעירות שלי, לא ייתן למקום העבודה. לא ימכור דירות, ולא ימכור חנויות, ולא יהיה בנד ולן, ולא יהיה אשת עסקים. אני את היופי הזה שנתת לי, הוא שמור רק לבעלי. פה היא עושה כנגד פרעה ומצרים. היא הופכת את הכל. עכשיו, תקשיבו מה זה הופכת את הכל. אם אישה, הרי היום אצלה הכל כלפי חוץ. תקחו רגע, בוא נלך עכשיו למקומות עבודה. רק במעלית 18 סוגי בוסם, נכון? בוא נהיה אמיתיים. אתה הולך למעלית של מקום עבודה, ההיא בוסם קוקו, וההיא פוקו, וההיא שנל, וההוא פלנל. ככה זה עובד. הבוסם, ההופעה, כל אחד יוצאת מהבית, כאילו הולכת מתאפרת צבע, טמבוריה, פסטלים, עושה רימייל, עושה ליפסטיקים, צובעת, הולכת שעה, יושבת שעתיים, שישימו לה ציפורניים מזהב. כל הפוזיציה הזאת בשביל הרחוב, בשביל העיניים, בשביל הסובבים, בשביל הבוס. העיקר למי לא? לבעלה. עכשיו תראו. בשביל להוציא ממצרים הייתה קבוצת נשים שלקחה את כל התובנות הפרעוניות כמו של היום בדיוק ואמרה עכשיו בעלי חוזר מותש אני מחכה לו מלכת אסתר ותלבש אסתר מלכות המלכות היא למלך.
המלך זה בן בעל ואישה, את מלכה ומלך. היא שמה את כל מה שהיא הייתה עושה לבוסים, לשינגים, למאבטח בעבודה, שאומר לה איזה יפת, ואיזה מתוקה, ואיזה נעליים, ואיזה ריסים, ואיזה... בכל החרטות שכולנו מכירים. מי שחי בעולם הזה, יודע על מה חיים מדבר. ואישה, היא צריכה את זה, צריכה את הפרגון, זאת אומרת, היא הולכת, היא יודעת שמסתכלים עליה. היא יודעת, היא מתופפת בנעלי הכיף שלה, היא אוהבת את הג'יפ המבריק שהיא צחצחה, את האאודי 100 ואת האאודי 200 ואת האאודי 700, שהיא הבוסית, היא התקדמה, היא עכשיו יש לה פקידות, יש לה פקידה, היא עורכת דין, לא משנה מה היא, אבל אני מדבר כרגע על סוג של נשים שאוי ואבוי לבעל שמצא אישה כזאת. והיא יכולה להיות יפהפייה. היופי זה לא לו, זה להן. הם לוקחים לו את הכל. ובתוך הסוד, עם אשתו, כשהיא הולכת עם שיער פזור למקום העבודה, גונבים לו את כל הכוחות שלו, לא שלה, מהשערות של אשתו. דיברנו על זה בשיעורים קודמים, נמשיך ונסביר את זה פעם. האנרגיות או הכוחות, הרוחניות, השפע, נמצא בתוך השערות. מתי השפע נמצא? כשהשיער אסוף ולא רואים על פית השערה. כשהשיער אסוף, היא כל הכוחות שומרת לבעלה ולעצמה. לעצמה, כי דרך בעלה זה חוזר אליה, כי אור חוזר. עכשיו, מה קורה? האישה, האנשים האלה, שבעצם הבינו את בקורת טעות, שהיא בעצם בעלה לא חוזר עייף מהעבודה בחוץ, ובבית הוא רק רוצה לישון, הוא לא רואה אותה בכלל, כי היא יותר גרועה ממנו, זאת אומרת היא עייפה, מותשת, הרי תשימו לב מה קורה גם היום, אישה יוצאת כמה בבוקר היא רעננה, יש בה כוחות של בוקר, שיש בזה גם כוחות רוחניים, איפה הולכים הכוחות? לא לבעל. לבוסים, לעבודה, לחנות, לקהל, לקוחות, שם זה הולך. זאת אומרת, עכשיו, היא התייפתה למי? לחוץ. היא משכה תשומת לב למי? לחוץ. היא הלכה עם שיער פזור? לגנו. היא הלכה עם שתי כפתורים פתוחים, הלכה עם עקבים, הלכה עם צבעים, הלכה עם ידיים צבועות, החליפה כל יום סמלה, כל יום בוסם, יש לה בבית 40 סוגי פסמים, היא מסתובבת, מתופפת, זה נקרא דינה. כל, וכתוב ותצא דינה. ותצא דינה, מה זה ותצא דינה? יצאנית הייתה. כל הצרות שלנו, של עם ישראל, מהיצנות של דינה. יצא לראות בבנות הארץ. מה קרה בסוף? תפסו אותה, אנסו אותה, וזה לא ברור, זה לא ברור מה שהיה שם, כי מבחינת הרעיון, זאת אומרת, אנחנו מבין, ותצא דינה, אז זאת אומרת, אם כל הבעיות באות מאותה דינה, ואנחנו מקצרים מאותה, מוסיפים תמם, מדינה, זאת אומרת, מדינת ישראל נוצרה מיצניות, מאלה שיוצאות הפוך. אתם רוצים לדעת איפה גאולה בזכות נשים צדקניות? מאלה שיוצאות הפוך על הפוך. לא יוצאות. נשארות בבית. באוהל. שואלים המלאכים את שרה, אתם רוצים לדעת מי זאת שרה? רוצים, כותבים כל המפרשים. מה פתאום גבר או מלאך שואל את מלך העולם, איה שרה אשתך? מה פתאום שואל על אשתו? זה לא שאלה גסה, אם ישאלו היום זה שאלה גסה. אבל במקרה הזה, הוא להראות שזה לא שאלה גסה. כתוב שרצו לשמוע את התשובה, הרי היא באוהל. זאת אומרת, איפה יכולה להיות בת מלך? רק באוהל. מה היא בקניון? מה היא בעבודה? היא אצל עזריאלי? היא בחנות זורה וזרה וחרה? מה פתאום? היא בבית, התופרת באה אליה, מעצבת לה בגדים של קלה כל יום. היא לא יוצאת מהבית, היא מלכה, כי היא עשתה את הבעל של המלך. וזה חסר היום.
מוציאים אברכים, מוציאים את הנשים שלהם לעבודה ועושים את הבתים שלהם בשם הרבנים שלהם. מי שבבין את הכוח של הדברים האלה. עכשיו, אתם חושבים שאני, אותה דינה, דינה ותצא דינה, כל הצרות מאיפה? מדינה, מדינה. מדינה ישראל, מדינה, מדינה, מאותה דינה יוצאים כל הצרות שלנו, ותכף זה הולך להשתנות. וזה צריך, קודם כל משנים בפנים עכשיו, אז מה עושה אותה אישה? אומרת, רגע, הבנתי. הולכת ומתקשטת לבעלה, רק לבעלה. בבוקר היא לא יוצאת לעבודה. היא לא צריכה ג'יפ, היא לא צריכה חנייה, היא לא צריכה להגיד בוקר טוב לשוער, ובוקר טוב לבדק הביטחוני, ובוקר טוב למנקה, ובוקר טוב לבוס, ובוקר טוב לפקיד העזר ולשליח. כל הבוקר טוב הזה, והצהריים טובים, והיום טוב, זה בדיוק הצרה של כל העם הזה. מה שלומך? כשאישה אומרת מה שלומך לאיזשהו גבר, נשרף הים. נשרף הים. הקדוש ברוך הוא חיפש נקודת זכות בישראל בשביל להוציא אותם ממצרים. מצא רק אישה אחת ששאלה מה שלומך. לא רק גבר, מה שלומך, מה שלומך. אישה אחת, אומר, אם הייתה רק אחת מתוך מיליונים, אני... יש לי זכות להוציא אותה מישראל נגד מידת הדין. זאת אומרת, אישה לא צריכה לשאול אף אחד מה שלומך. אם הייתה אישה, קראו לה שלומית בת דברי, למה קראו לה שלומית בת דברי? כל היום הייתה מדברת, איי, מה שלומך? מה שלומך? איך אתה? איך השכן? איך הילדים? איך הגן? איך הבית החדש? איך האישה? איך הדודה? אתם מכירים את כל אלה? כל אחת שנייה. או כל אחת ראשונה בתכלס. בואו נסתכל ונראה. זאת אומרת, אתם נמצאות בגיני גיהנום. בשביל זה הכל בא. עכשיו, מה קורה בבנייה של המקדש? אמרנו, נשים צדקניות. או, הסטורי, זה בכלל, הפלגת. יש דברים יותר גרועים מהסטורי. יש אינסטגרם, יש טיק טוק, והיא מסבירה, אנחנו הבוחריות, ואנחנו הפרסיות, ואנחנו הצ'רקסיות. חכי, ואת לא יודעת, כל היום, טק טק, מצטלמת מפה, מלמעלה, מלמטה, מהצדדים, מאחורה, מה אתם השתגעתם? העולם השתגע, כן. אבל הקדוש ברוך הוא מחפש בפינצטה את אלו שאיתם הוא בונה מקדש. ואת איזה מקדש הוא בונה? את כיור התארה מאנשים ששינו וסובבו את כל המערכת והוציאו את עם ישראל ממצרים. אלו שהבינו לסגור את הסטורי, לסגור את האינסטגרם, לסגור את הטיק טוק, לסגור ולסגור. מה היא בכלל עושה עם טלפון? אישה נשואה. מה יש לך? גם אישה רווקה. את מחזיקה כל הזמן את הנחש ביד. הולכת עם הראש של הנחש לכל מקום. הראש של הנחש, זה הראש של הנחש. אז היא תגיד לך, לא, אני רואה בזה קדושה. היא תראה שעה קדושה ועשר שעות אופנה. אופנה אותיות ניאוף. זאת אומרת, כל השאר זה לא רק אופנה, זה כל מה שאנחנו יודעים. אז עכשיו, איך יכול להיות שנשים לקחו את התכשיטים שלהן, וכל התכשיטים האלה שהקראתי, זה תכשיטים אינטימיים. איפה שמים תכשיטים אינטימיים ולמה? מה הסוד הגדול שיש פה? מתוך הסוד הזה אתה יכול להבין את השינוי הגדול בעולם, את היציאה מהמצרים. אם הבנת שעבודת הפרך, עבודת הפה הרך, היא עבודת גברים לנשים ועבודת נשים לגברים. מה שקורה בדיוק כרגע. הייתה קבוצת נשים שהלכה וגדלה,
שהם החליטו לעשות סוף. הם אמרו ככה. הרי תראו, היום אין ילודה. למה אין ילודה? נביאים שתי ילדים, שלושה, חמישה, שהגזמתי. למה אין ילודה? אני שואלת, שמה, אני חייבת עוד להתחתך, אני עוד חייבת לעשות קריירה, אני צריכה ללמוד 8 שנים, להיות דוקטור, להיות זה, להיות גבר, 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 גבר. כל מה שהיא רוצה להיות זה להיות גבר. לעשות תואר זה להיות גבר, לעשות זה זה להיות גבר. כי ככה האילומינציה רוצה. הוא רוצה לדלל את האוכלוסייה הזו, הוא לא רוצה שהיא תגדל. אז עושות נשים, 2-3 ילדים, אלה הבינו ביום אחד, ואז אמרו, הלכו לכל אלה, הלו, מנידת ישראל, הלו, עזריאלי, אני, תמחקו אותי פה מהתו זין, תמחוק לי את הכרטיס עובד, תמחוק לי את הוויזה, תמחוק לי את החשבון בנק, תמחוק לי את הכל. מעכשיו, כל מה שקניתי, כל התכשיטים שהייתי הולכת איתם החוצה, אני הולכת ועושה תכשיטים אינטימיים. תקשיבו טוב. מה זה? מה זה? כל מה שכתוב פה, חך, ונזם, וטבעת, וחומז, כל כלי זהב, וכל איש אשר הניף זהב להשם. עכשיו תראו, זה כל אלה שהביאו תרומות זהב, זה אנשי הזהב. אלה הגדילו את עם ישראל, ואלה אנשים הצדקניות שהביאו בעבר ויביאו בהווה את הגאולה. אתם שואלים, מה זה נשים צדקניות? זה אלה שמבטלות את כל הגבר שבתוכם. את צריכה להיות רק לאדם אחד בעולם שאליו התקדשת. ואם לא הספקת להתקדש, תתקדשי מחר בבוקר. יש הרבה גברים שלא טוב להם להיות נשים, ולא טוב להם להיות לבד. מהי אותה מלאכה? הם, אותם נשים צדקניות, מה הם עשו? את כל היופי שהם היו מוציאות החוצה, עשו פנימה, עשו לבעלים שלהם. פתאום הבעל חוזר הביתה מותש, פותחת לו את הדלת מישהי מהג'ורנל. הוא באלם, הוא בשוק. היא את כל המחצלות והבגדים ואז היא פותחת קלף אחרי קלף, היא פותחת, משחקת את המשחק שרק אישה יודעת. ואז גם כשהיא נשארה בלי שום בגד, עדיין היו תכשיטים שמייפים אותה. הבעל בטירוף על אשתו, מה קרה? קפץ עליה בבוקר 6 ילדים. 6. ובבוקר שלמחרת עוד 6. ולמחרת, מאיפה הגיעו כל כך הרבה 6 שיות? שזה היסוד. יסוד. זה היסוד שלה והיסוד שלו. ברגע שיש תכשיטים ליסוד, ברגע שמרימים את היסוד למקום שהוא צריך להיות בו, יש ילודה בלתי פוסקת. ומתוך אותם ילדים שנולדו, זה אותן נשמות ממש, שיוולדו בעזרת השם בתקופה הקרובה בגאולה. השם יוריד את הנשמות שנותרו מתוך אותם נשים צדקניות שישנו את כל החלק שלימדו אותם, האילומינצים והבבונים וכל מה שהם למדו, הם יעיפו את הכל לקיבינימט. יכול להיות שזה יהיו רק 10, 20, 100, 200, 10,000, אני לא יודע. אבל אם אתה מבין שמכיור שבונים את זה, אז נגיד מה הגודל של הכיור? אז כמה נשים היו שם? הרי לא היו שם כל ישראל. היו נשים צדקניות, ותכשיטים האינטימיים, האינטימיים שלהם, שלא רואים אותם, רק הבעל רואה. מתוך אותם תכשיטים, הקדוש ברוך הוא מורה למשה, זה התוארה. זה מה שאתה חושב שזה זנות, שזה פיתוי, שאומר לו לא. ועם אלה שהם התייפו לבעליהם,
עם המראות שלהם, זה נקרא המראות הצובעות. עם אלה אתה בונה את המקדש. אז זאת אומרת, מה שחשבתם זה הפוך על הפוך. אלה שיוצאות בבוקר לבוס, לקניון, לנעלי עקב, לחוטיני, לצילומים, לאינסטגרם, לטינדר, לחלנדר, לשטויות, אתם נשרפתם. אלה המצומצמות, גם הקיור, גם אנשים, 1,500, 1,600, זה הזהב, אם זה בנים את הקיור. אז פה תמון כל הסוד. רוצים גאולה? הגאולה תבוא בזכות נשים צדקניות, באלו שילכו הפוך על הפוך. ברכה יקרה, עם הזה שקראת את שיר השירים ואת התיקון הכללי, את נתת לנו כאן את הכוחות, השם יברך אותך ואת כל הקהל הקדוש, וישמור אתכם. ותדעו, שלא כל מה שאתם חושבים זה נכון. ולא כל מה שאתם יודעות או יודעים זה נכון. נשים צדקניות הן אלו שיביאו את הגאולה. ונשים צדקניות זה לא הפרשת חלה. נשים צדקניות זה לא שיעור תורה. נשים צדקניות זה אלו שעושות את המהפכה. אני כבר לא איש. אני אישה. כי לזאת יקרא אישה. איפה האישה? איפה המלכה? איפה היא? הרי היא באוהל. את רוצה לבנות עולם במלכות שדי, תעשי מה שהוא ביקש ממך כשהוא ייצר אותך ובנה אותך. היא צנועה. כל זה אני עושה לתקן איתך את העולם. עם הנשים הצדקניות, הקדוש ברוך הוא, תבינו, אישה מתוקנת, היא ירדה לפה, היא מתוקנת, פה מקלקלים אותה. אין כוח עצום יותר מאשר של אישה בעולם כולו, אין. ורק צריך לדעת, לנתב אותו, לקחת אותו, כי כל התכלית זה פריאה ורבייה, כל התכלית זה 20 ילדים. זה התכלית. וכשאת בגאולה, זה שש, כל יום שש. איך זה יהיה פלאי? פלאי, כי ביום הם יקומו, ביום הם יעמדו, ביום הם כבר יהיו נערים. מה, יש בעיה לקדוש ברוך הוא? אין לו שום בעיה. הבעיה היא שלנו, שאנחנו מגבילים אותו במחשבות שלנו. הוא יכול לעשות לך הכל, לתת לך כנפיים או בלי כנפיים, להעיף אותך ממקסיקו לאטלנטיק. השם יברך את כולם, בעזרת השם יברך את העם הזה, את האנשים הטובים. תזכרו לקרוא ויקהל, תקראו, תלמדו, תבינו את התובנות מתוך השיעור הזה. תבינו את מה שצפון ותמון כאן. ויהיה השם בעזרכם, ויתן לכם שבת מבורכת. תהיו חזקות, תהיו חזקים. אנחנו נכנסים לתקופה לא פשוטה בכלל. לא פשוטה. תגיעו ביום ראשון. הלוואי שהשם ייתן לנו להגיע בנחת ושלווה והשקט, ויהיה השם איתנו בכל אשר תעשו ונעשה, נצליח ותצליחו. תבורכו בכל הברכות שכתובות בספר התורה. אמן ואמן. ברכה והצלחה וכל הישועות כולם. יום ראשון, שעה 4, הר ציון, אצל דוד המלך, בשער המלך, בראש חודש הכי חשוב, בכל החיים שהייתם בהם עד היום. תבינו את הזמן ואת הרגע. לילה טוב לכולם, שבת שלום ומבורכת.